הנושא שלנו היום הוא החיבור, החיכוך, המפגש בין הזהות היהודית לזהות הערבית. והעילה והסיבה היא התערוכה של שי, תערוכה חזרה ללבנט במוזיאון אום אל-פחם. אני רק אגיד הקדמה ממש קצרה על המילה הזאת לבנט. להזכיר שהלבנט, מילה שבאה מהמילה הצרפתית לבה, זריחה. כלומר, המילה לבנט היא כביכול מילה, היא מציינת את המזרח, איפה שהשמש עולה, לבה. זו מילה אופטימית, מילה של זריחה. אני רוצה להציג את העבודה של שי כאמן שבאמת מצוי בין מזרח למערב, ובמובן זה הוא חופף את ההגדרה של הלבנטיניות, הניסיון הלבנטיני באמת לגשר על הפערים בין המזרח והמערב. זה קיר הפתיחה של התערוכה באום אל-פחם, כלומר זה הקיר שממול, שבאים רואים אותו ממש ממול, קיר המזבח, מה שאני קוראת לו, כן, בלשון הקתדרלות. וכאן בעצם בקיר הזה, המחשבה הייתה להניח כאן את המפתח של התערוכה, את הצופן של התערוכה, את הקונפליקט של התערוכה. והצופן הזה זה בעצם מערכת היחסים אולי גם בין הסבא והנכד, ששני הפורטרטים שלהם נמצאים כאן קדימה, במרכז. המפגש בין אברהם עבאדי, סבא של שי, ושי של היום, עם הכתובת הערבית, יהודי, והשי כאיש המערב, כגבר צעיר, מעורה, והסבא עם השפה, עם התרבוש העות'מאני, עם כל הסממנים המזרחיים. המפגש הזה הוא הצופן של התערוכה בעצם, הוא נקודת החום שלה, הוא נקודת הקונפליקט שלה, ועל זה היא באמת שואלת על הקשר הזה, על ההמשכיות או האי המשכיות הזאת בין הדורות. מפגש נוסף הוא גם כמובן, כמו שבאמת בסרט של סיגלית על השפות, כן, האסמאעיני, אוכתק, השפה העברית והערבית, יש פה עבודה עבודה קליגרפית, שבאמת עוסקת במפגש הזה בין העברית והערבית. אחת העבודות המרכזיות בתערוכה, וגם יש פה את העברית והערבית, שרק הקרבה הזאת בין הסיכול אותיות, והיהודי והערבי, שהכל נמצא כאן בתוך העיגול הזה, בתוך הבועה הזאת, בתוך הסבך הזה שאתם רואים כאן, כשבתוך זה יש גם את השפה של הציור, אתם רואים את הכתמים, את נגיעות הצבע, כי שי, חלק גדול מהעיסוק שלו זה גם בהיסטוריה של הציור, ובהיסטוריה של הציור המערבי לא מעט. בפורמט המעוגל השמאלי אנחנו רואים גם דיוקן עצמי של שי עם טלפון נייד, כן, שוב הדיוקן הקצת אפל הזה, המוצלל הזה, הקצת חשוד הזה, המזרחי, הכהה, אבל עם הסממנים גם של העולם המערבי הטכנולוגי. למעלה בקיר, כמו שראיתם בקיר הפתיחה, היה גם דיוקן של אימא של שי, הכלה הסורית, הדיוקן שנקרא הכלה הסורית. הדיוקן הזה היה גם במין תצוגת רחוב, והוא נקרא, נכון? כלומר, אני מראה את זה כאן כדי גם לתת את התחושה הזאת שהמרחב הישראלי, הציוני, לא היה יכול להכיל את הטקסט הערבי ואת הדיוקן המזרחי הזה, והניסיון של שי להראות את זה במרחב הציבורי בירושלים הסתיים בזה שזה הורד, גם בגלל שזה דיוקן נשי, כן, במרחב הירושלמי הדתי, אבל גם בוודאי בגלל הטקסט הערבי. לעומת זאת, באום אל-פחם הייתה הפתעה גדולה מאוד והתרגשות גדולה מאוד מהעובדה שיש צייר ישראלי יהודי שכותב בערבית בציורים. הקהל באום אל-פחם היה מאוד מופתע ונרגש מזה. התערוכה של שי מבוססת על מקבץ של צילומים של אבות אבותיו, סביו, ואנחנו רואים כאן את אברהם עבאדי, שנות ה-30 בירושלים,
אנחנו רואים את הדמות שלו עם הרהיט הדמסקאי, עם התרבוש, אבל האלגנטיות המערבית, חליפה, עניבה, כלומר אנחנו רואים כאן שוב את הדמות באמת הלבנטינית שיש בה את הסממנים של המזרח והמערב גם יחד, והסבא רבא הסורי מצד אמו של שי, אהרון חרא, שמה, משנות ה-20 בירושלים, והוא דמות שבאמת מכילה בתוכה את כל הסממנים הערבים הקלאסיים. דובר ערבית, שני הדמויות האלה, גם אברהם עבדי וגם אהרון שמה, דיברו ערבית, שלטו בשפה הערבית, גדלו בתוך התרבות הערבית, בתוך המוזיקה הערבית, בתוך הספרות הערבית, והיו מעורים לחלוטין בשפה הערבית. אולי כדאי להגיד ששי לאחרונה לומד ערבית ועושה מאמצים גדולים להתחרות בסבים שלו. הצילום המשפחתי הזה מראה גם את הצד הנשי של המשפחה. משמאל המחייכת הנחמדה הזאת זה אימא של שי, נכון? מימין? זאת. אבל כתבנו בקטלוג בשמאל. זאת? אוקיי, חשבתי שזה היא. אוקיי. בכל אופן, כל המשפחה, אנחנו רואים משפחה מזרחית, מבוססת, ובאמת התמונות האלה מראות לנו, הנה משפחת עבדי עם שאול, אבא של שי, ושאול בן השלוש בצילום סטודיו, לבוש בחליפה. אנחנו רואים משפחות מזרחיות באמת מבוססות, ואת התרבות המזרחית, באמת התרבות הערבית יהודית הזאת, מבוססת ומשגשגת בתוך עצמה. אני עוברת לתערוכה, אתם רואים הצילום הזה היווה בסיס באמת לציור הזה, ושוב הערבי עברי שכתוב גם יהודי בערבית. הרישום הזה, הדגש על הילד הזה שהלבישו אותו בחליפה. הסבא, אנה יהודי סורי, הסבא הסורי, כן, מהצד של האימא. שי באמת, ושימו לב גם לפורמטים העגולים האלה, שהם פורמטים לא טרום-מודרניים, פרה-מודרניים, אפשר לומר, אני אדבר על זה יותר מאוחר. קיר נוסף בתערוכה, קיר מצד ימין, החזיק גם את שתי העבודות האלה. עבודה אחת שנקראת פרופיל אתני, פרופיל של אבא, דוד עזרא, אח של שאול עבדי, וגמל עבדול נאצר, ויש כאן איזושהי אמירה על הסממנים הגבריים של הגבר המזרחי, עם השפם, עם התסרוקת, השיער השחור, הקצר. שי מדבר כאן על הדמיון שבלתי ניתן להכחשה, כאילו בין אבא שלו והדוד שלו לבין נאצר, כן? כאילו הדימוי של הגבר הערבי המצרי המזרחי. וכל השאלות האלה ששי שואל את עצמו, בסופו של דבר, האם גם אני ערבי? העבודה הזאת, סבא שלי שוטר פלסטיני, או סבא שלו היה שוטר במשטרה הפלסטינית בתקופת המנדט, וכאן הוא עם הכובע של הממלכה הבריטית, אבל כשוטר פלסטיני, כל התערובת הזאת של הזהויות, של השפות, של הסמכויות, של המדינות שנכנסות בתוך הסבך הזה, הסבך הזהותי הזה ששי כאן מעלה. בקיר שממול, שי העלה גם את המיתוס של הצבר כנגד המיתוס של היהודי הערבי, המיתוס של הצבר הקלאסי, האשכנזי, והוא מעלה אותו דרך הסרט, הרומן המפורסם של הוא הלך בשדות, ודרך הסרט הוא הלך בשדות של משה שמיר. הנה אתם רואים כאן, אתם ראיתם את זה כאן על הקיר, עם הברושים ועם המילה הזאת צבר, סברס והצבר, שזה סבר כן בערבית, המילה סבלנות, המילה עיקשות, היא מתייחסת למילה סבר, שבעברית זה צבר. ואנחנו רואים את זה כאן מקרוב, הוא הלך בשדות,
בעברית ובערבית עם הדיבור על המוות, על הקורבן, על המוות במלחמה, ברומן של משה שמיר, דרך הפוסטר המפורסם של הסרט עם אסי דיין ואיריס יוטבת, שני שחקנים שהם גילמו זאת אומרת, איריס יוטבת מגלמת את העולה החדשה, הזרה, אבל איריס יוטבת, אפשר לומר, הביוגרפיה שלה היא ביוגרפיה של צברית קלאסית, כן, של בת למשפחה, משפחה של קצינים, אנשי צבא, ילידי הארץ, ואסי דיין כמובן שלא צריך להרחיב. והציור הזה ששי עושה בעקבות הפוסטר הזה, כן, שהוא בעצם מנסה לחשוב על שני המודלים האלה, שני המודלים הזהותיים האלה של הצבר האופטימלי, הארכיטיפ של הצבר לעומת הארכיטיפ של היהודי הערבי, ומה המחיר או מה המעמד. וכאן שוב הסבר וצבר, הדיפתיכון הזה של שתי הדמויות האלה של איריס יוטבת ושל אסי דיין, כששניהם בעצם מחליפים את השפה ומחליפים את הדימוי. אם לחזור קצת, אז עד כאן התערוכה של שי, אני עוד אחזור אליה טיפה בסוף, אבל אני רוצה קצת להרחיב את הדיבור על העבודה של שי בכלל, כדי שתבינו באיזה הקשר נעשתה התערוכה החזרה ללבן, ולמה המילה חזרה היא באמת כל כך משמעותית כאן. שי שהתחיל להציג בשנות ה-90, באמצע שנות ה-90, העבודה שלו הייתה באופן מובהק באוריינטציה מערבית, ולא רק באוריינטציה מערבית, אלא אפילו באוריינטציה, הייתי אומרת, פרה-מודרנית, או בוודאי פרה-קונספטואלית, לא בכיוונים של אמנות קונספטואלית מעודכנת. הוא היה צייר שהתעקש לחזור אל המאה ה-17, אל המאה ה-18, למאה ה-16 לפעמים, כלומר על ציור רנסנסי, ציור ברוקי וציור מערבי קלאסי שהוא בה"א הידיעה history of art, כן, של הציור המערבי. אנחנו רואים כאן את הרגל הזאת הכחולה, כן, שמזכירה לנו פיסול קלאסי, ואת הדגש על האנטומיה ועל האנטומיה ועל בכלל על ציור ריאליסטי מערבי. רק לא אמרתי שכאן התערוכה, הפרטים האלה זה מתוך התערוכה על ניז'ינסקי, רקדן הבלט הרוסי המפורסם שחי בפריז, וניז'ינסקי באמת שוב מייצג גם לא רק את הגופניות האירוטית, האנטומיה המושלמת של הגבר, אלא גם את המסורת המאוד מערבית של הבלט הקלאסי. ב-2006 הוא עושה תערוכה שנקראת איקונה, ושי חושף כאן את המשיכה שלו לנצרות, לאמנות נוצרית, לאיקונות הנוצריות, לזהב, למיסטיקה של הנצרות, ובעיקר גם לחושניות של הנצרות. כלומר, בניגוד לאמנות הישראלית, שהיא מאוד נוטה ליבשושיות ולאיפוק רגשי, האמנות הנוצרית, שי קולט ממנה את החושניות, את הרגש, משהו בהרצאה אחרת, אני ציטטתי את נוכח פסל אפולו של צ'רניחובסקי, כן, שהוא אומר, הנה אני היהודי שמשתחווה ליופי הזה, לחושניות הזאת, לגופניות הזאת, כן, כל הערכים שהם באמת כל כך זרים לאמנות היהודית והישראלית במידה זו או אחרת. ב-2003-2005, זה אחת, אני חושבת, הנקודה בקריירה של שי שאנחנו נפגשנו, ואני כתבתי טקסט על התערוכה הזאת, חנה ארנדט, הדמות של חנה ארנדט כאן מהווה בסיס ונקודת מוצא, ושוב מבססת את הפרקטיקה של שי כאמן חוקר וכאמן היסטורי, כאמן שהוא, יש לו איזושהי משיכה גם לז'אנר שכבר בעצם כמעט לא מדברים עליו באמנות עכשווית, וזה הז'אנר של הציור ההיסטורי, ציור של אירועים, ציור של אישים, ציור של אירועים היסטוריים, וכל פעם הוא חוקר איזה משהו מסוים ובאמת מקיף אותו מכל הצדדים. חנה ארנדט זה כמובן אחת מגיבורות התרבות המערבית, הפילוסופיה המערבית. ב-2023 הוא חוזר בתערוכה נוספת לדיוקנאות האלה של ולטר בנימין וחנה ארנדט, בשני דיוקנאות בחנה ארנדט הצעירה,
שני דיוקנאות באמת מאוד מרשימים, ושימו לב שאומנם הז'אנר הציורי של שי הוא קלאסי והוא טרום מודרני, אבל המצע בעין שעליו הוא מצייר הוא מצע מאוד טכנולוגי. במקרה הזה אנחנו קוראים לזה שבבים דחוסים של עץ, חומר תעשייתי, חומר של נגרים, חומר תעשייתי גס, והפער הזה או המתח הזה בין המצע המאוד תעשייתי והרישום, לפעמים רישום גם במחט חשמלית, שזה שוב כלי טכנולוגי מאוד, לבין הנושאים של הציור והסגנון של הציור, הוא זה שמאפשר גם לשי לתמרן בין כל המהלכים האלה. כאן גם אתם רואים על אותו מצע, כן, מצע בעין, מצע תעשייתי, דימויים מתוך סדרה שנעשתה ב-2007-2008 בעקבות שהות בגרמניה, רזידנסי בגרמניה. התערוכה נקראת גרמניה האחרת שלי. אני לא נכנסת כאן יותר מדי לתכנים, כיוון שאין לנו זמן, יש לנו עוד הרבה דוברים, אבל רק שתתרשמו, כן, העיסוק של שי בשושלת הקיסרות הגרמנית, בווילהלם השני, וילהלם הראשון, הסמלים הלאומיים של גרמניה, כן, בברלין, הילד, הדימויים שוב מתוך קברים, הסינגוגה, האקלזיה. הסדרה ב-2010 הוא ממשיך עם סדרה של אוגוסטה ויקטוריה, שעוסקת גם בחיי משפחת הרצל, בדמות של הרצל, בדמות של הילדים שלו, משפחת הרצל עם השושלת הטרגית של הילדים שנצרו, התאבדו. וכאן אנחנו גם שוב רואים מאוד מאוד בולט את המתח הזה בין הדיוקן המסורתי לבין המצע המאוד תעשייתי והרישום המאוד טכני של המחט החשמלית. פול צלן, שוב, אחד מהמשוררים החשובים של השירה הקלאסית המערבית, פול צלן העסיק את שי בעקבות הביקור שלו בארץ ישראל, והאזכור של קריאת החמור, נעירת החמור, כאיזשהו אזכור של היסטוריה עתיקה. פול צלן גם מתוך תערוכה שעסקה בפול צלן במוזיאון נחום גוטמן. ואני חושבת התערוכה שבאמת הייתה הכי מרחיקת לכת מבחינת ההצהרה של שי על החיבור שלו להיסטוריה של האמנות המערבית, הייתה התערוכה ב-2022 שנקראה מרקוזה, פונטורמו ואני. תערוכה שהייתה בגלריה המדרשה, שאבי לובין עצר בגלריה המדרשה ברחוב הירקון, שכבר נדמה לי נסגרה. כאן התערוכה, אתם רואים כאן גם את המשמעות של הפורמטים, את המשמעות של התלייה. אני שמתי כאן בצד דימוי של הפינוקטקה במינכן, איך כל הסגנון הזה של תלייה על קיר ירוק, תלייה לגובה, בקומות, כן, כמו גם בלובר אנחנו רואים את זה, כן, התלייה העמוסה הזאת, מאוד מנוגד לתלייה שתולים במומה נניח, כן. כלומר, כל המרכיבים של התערוכה הם מושכים אותנו לאיזשהו אלמנטים של ההיסטוריה של האומנות, של ה-Great History of Western Painting, ואנחנו רואים כאן את הציורים של שי, גם בסגנון ציור קלאסי, וירטואוזי, מאוד מרשים. המרקוזה שנמצא בכותרת הוא לא מרקוזה הפילוסוף, אלא צייר שכוח למדי, שנקרא אליהו צבי מרקוזה, שציור שלו, שי גילה את הציור הזה שלו באוסף מוזיאון תל אביב, מות שאול בגלבוע. ובעקבות הציור הזה, שי מצייר פרטים מתוך הציור, כשגם יש פה דגש על ההומואירוטיות, שוב, על החושניות, על מין דוד ויונתן, כן, איזה מין קשר כאן, הקשר האינטימי הזה בין שני הגברים, במערכת היחסים הגופנית הזאת, על שאול המת והמשרת שלו בזמן ששאול נפל על חרבו. ההקשר השני בתערוכה, שהיה מאוד משמעותי, היה בעקבות
פרסקו בווילה מדיצ'י של ג'קופו דה פונטורמו, שהוא צייר של ראשית הברוק, או המנייריזם, התקופה המנייריסטית. זה בעצם, זה פרסקו מאוד מאוד מרשים, שיש בו הרבה מאוד אלמנטים גם של עירום גברי ואירוטיקה גברית, אבל הרבה מאוד דמויות מכל מיני סוגים נמצאים כאן, ובאמת שי מצייר את הדמות שנמצאת כאן מצד שמאל, וחוזר ומציירת אותו עם שי גם נמשך מאוד לעיוותים של המנייריזם. המנייריזם מצטיין בפרספקטיבות חדות, חריפות, אלכסונים, תנועה מאוד חסרת שקט, ששי באמת מאתגר את עצמו כצייר גם באלמנטים הברוקיים המנייריסטיים האלה. וכאן הוא באמת בינו לבין מערכת היחסים, בינו לבין אותם דמויות ציוריות מתוך הציור של פונטורמו ומרקוזה, אבל שוב, שי תמיד עם הטלפון הנייד, הוא תמיד של עכשיו, כלומר, השיח שלו הוא לא רק בין הזהויות, אלא השיח שלו גם בין הזמנים, בין המודרניזם, הזמן הטכנולוגי המודרני, לבין איזשהו עבר. ומכאן, אחרי שעשינו את הטיול הזה, אז אנחנו באמת חוזרים, עכשיו אתם מבינים למה זה חזרה ללבנט. שי בעצם חוזר אל השורשים הלבנטינים, המזרחיים שלו, אל הזהות היהודית-ערבית, ואז הוא באמת מתחיל את הציורים, מתחיל לצייר את הדמויות האלה מתוך העבר המזרחי שלו. וכאן אנחנו רואים, אני שמתי כאן צילומים שבאמת של המפגשים המיוחדים שהיו באום אל-פחם, שהיו מאוד מרגשים. שי אפילו דיבר שם בערבית, צריך להגיד, עשה את השיח גלריה בערבית, ואתם רואים שהקהל, באמת קהל מקומי מגיע ומתבונן ומגלה הרבה מאוד עניין בשאלות האלה של התערוכה, שהתערוכה מעלה. ובסופו של דבר, מה ששמנו גם על השיח גלריה, שי אומר, חלאס, מספיק, שזה אני חושבת שכולנו מסכימים עם זה. ב-1849, גוסטב פלובר יוצא אל המזרח, אל האוריינט, למסע האוריינטלי, האוריינטליסטי הגדול שלו. ואני משתמשת אני לא נכנסת לפרטים של המכתבים שהם מאוד שערורייתיים, אבל אני משתמשת בפלובר כדי להגדיר את גבולות הלבנט כפי שהם נתפסו ב-1849. במכתב לידידו ארנסט שבליה הוא כותב, הוא מספר על המסע, והוא אומר, נתחיל בעלייה לאורך הנילוס, כלומר קודם הם מגיעים מצרפת, מפריז אל הנילוס, אל מצרים, נתחיל בעלייה לאורך הנילוס עד קרנח, משם לפלסטינה. ואז סוריה, בגדד, בצרה, פרס, עד לים הכספי, הקווקז, גרוזיה, אסיה הקטנה לאורך החוף, קונסטנטינופול ויוון. זה היה המסלול שגוסטב פלובר מסרטט לעצמו כטיול לאוריינט, הטיול האוריינטלי הגדול שהרבה מאוד אנשים אירופאים, צליינים ולא צליינים, יצאו אליו כדי לחקור את האוריינט המופלא. יותר מאוחר, בעקבות כל מיני הסכמים פוליטיים, בעקבות המלחמות, מלחמת העולם הראשונה, השנייה, ארצות הלבנט היה בשימוש צרפתי, בהתייחס רק לסוריה ולבנון, בעקבות הסכמי סייקס-פיקו, בעקבות הסכמים שבעקבות מלחמת העולם הראשונה באירופה, כך שההגדרות של הלבנט, גם מבחינה גיאוגרפית, הן מאוד מאוד שונות. וכמובן, המרצים של היום מדברו על הלבנט גם מבחינת באמת הגבולות, איפה זה באמת נמצא הלבנט, והאם אנחנו חלק מהלבנט או לא, וגם מבחינת השאלות, כפי שהעלתה ז'קלין כהנוב, ברעיון הלבנטיני שלה כלבנט שבעצם מחבר את המזרח והמערב, לעומת הלבנט העות'מאני, שהוא היה לבנט מאוד ערבי, מאוד טבול בתרבות הערבית, שאפשר לחבר אליו דמויות כמו אליהו שלוש מתל אביב, דובר הערבית, וכמובן את הסבים של שי. אז אני מזמינה את הדובר הראשון, מי אם לא חוסני אל-ח'טיב שחאדה.
חוסני הוא ראש המחלקה לאמנות במכללת לוינסקי לחינוך, והוא מומחה לאסלאם בימי הביניים, ואפילו חוסני אתה מומחה אפילו ליחסים עם בעלי חיים ולווטרינריה מוסלמית בימי הביניים. אלה כמה מתחומי המחקר שלו, אבל לאחרונה חוסני התחיל לחקור את הערים הלבנטיניות ואת מערכת היחסים בין הערים המרכזיות בלבנט, במזרח, וחוסני ידבר על השאלה הזאת של העירוניות. צהריים טובים. אז שוב, כמו שזה ריגש אותי להיות באום אל-פחם ולדבר על הנושא הזה, אז עשיתי קצת שינוי בתוכנית הקודמת. אז באמת עדיין הציר המרכזי הוא דמשק, ירושלים וקהיר, אבל למעשה תיקון קטן, אני עכשיו ראש התוכנית לחינוך לשוני בחברה רב תרבותית, שאף אחד לא רוצה להירשם אליה, כי זה לא מעניין. השפה הערבית והשפה העברית, כמה שסיגלית הציגה, היא לא מעניינת אף אחד בארץ בתקופה הזו, וזה לא רק בתקופה הזו, אבל התקופה הזו מאוד מחדדת את השסע הזה, שכל מה שקשור לתרבות, לאומנות, ליצירה ערבית היא בעצם פסולה. אני מתמקד במרחב הזה, האינטלקטואלי, תרבותי, ספרותי של האוריינט. נקודת החיבור הראשונה שלי עם הנושא הזה זה השפה. והשפה היא בעצם גם השפה הדבורה, גם השפה הכתובה, גם הקליגרפיה, שזה נושא שאני חוקר אותו לא מעט, ואוטוטו יצא גם ספר חדש בנושא הזה. למעשה שאנחנו מדברים על המרחב הזה הגיאוגרפי של המפה, שהיא כביכול חלק מאימפריה העות'מאנית, אבל בכל זאת יש לה את הייחודיות שלה, של התרבות הערבית. נכון שהאימפריה העות'מאנית היא טורקית, המרכז הוא איסטנבול, הכסף הולך לאיסטנבול, הבירה העצומה, עשירה איסטנבול, אבל במקביל לכך יש גם את קהיר, שהיא ממשיכה לבעוט, אולי לא באותה מידה כמו שהייתה לפני כן, וכמובן גם דמשק תמיד הייתה מרכז. ירושלים צריך לקחת אותה בפרופורציות הנכונות. היא לא הבירה של העולם, זה לא מרכז העולם, אבל היא מעניינת במובן הלימודי ההשכלתי, כי הרבה מהמשכילים הערבים המוסלמים שהתמחו בכל מה שקשור לפסקי הלכה, לחדית', ללמדנות הדתית נקרא לזה, הם בעצם התמקמו במדרסות השונות בירושלים. אז בעצם אנחנו מדברים על אוריינטליזם, אוריינטליזם במובן נקרא לזה מנקודת המבט של אדוארד סעיד, שהוא מראה ומדגיש את הכוחנות והלמדנות והידע של אנשי המערב שרצו להנחיל למזרח, המזרח הנכשל, המזרח בעצם שכבר ירד בגדולתו. ורוב העבודות שאנחנו רואים כאן זה הכל מתעורר, יש איזשהו רקע של העבר, הוא מעניין, הוא קיים, קצת גם מזכיר לי, ואני שואל כמובן גם את שי ואת עצמי, עד כמה אנחנו מתרפקים על העבר, האם באמת העבר היה כל כך טוב, ואז אנחנו מגיעים באמת לתצוגה שהיא מכוננת מבחינתנו לגבי תפיסת העולם שלנו במרכאות המערבית, שמה זה מזרח. המזרח זה המזרח הנכשל, אנחנו עכשיו השולטים, אנחנו כבר הדפנו ופוררנו את האימפריה העות'מאנית. האנגלים, הצרפתים, הגרמנים, שלחו את המשלחות שלהם, את האנשים האינטלקטואלים שידעו את השפות, למדו את השפות כדי לשלוט, כדי ללמוד, כדי גם לבנות את העתיד המודרני יותר, המושכל יותר, הרציונלי יותר. ואילו המערב זה המזרח זה המזרח הפרוע, שם זה האירוטיקה הלא מוסרית, זה האונס, זה הערבים האלה במדבר שאין להם תרבות, הפרחנו את השממה, זה ביטוי מאוד מאוד ישראלי, הייתה פה שממה כזו, אבל בצד שני, שאנחנו קצת מתעמקים בהיסטוריה, כמובן יש פה כמה דוגמאות, אני לא ארחיב את הדיבור, יש פה הרבה שיח על האוריינטליזם היום, כמובן הפוסט קולוניאליזם וכל מה שאנחנו מדברים עליו היום, עדיין הבסיס שלנו זה המאה ה-19, ובעצם גם האוריינטליזם המאוחר של המאה ה-20 אפילו, הם לקחו את האלמנטים של המזרח והכניסו את זה לציור המופשט, אם זה קנדינסקי ואם זה קזימיר מלביץ' ואם זה בעצם כל הציורים האלה שהם לקחו אלמנטים אבל הם בודדו אותם
וניתקו אותם מהמרחב. המרחב לא קיים, אלא אלמנטים, זה בעצם רעיונות, אפילו בפילוסופיה. אפשר לראות הרבה מלומדים בעולם מדברים על הפילוסופיה האסלאמית, על הרמב"ם, על אבן סינה, על אבן רושד, אבל למעשה זה מין פרגמנטים כאלה מנותקים מההקשר הרחב. אז כשאנחנו מדברים על ציורים שהם מכוננים מבחינת התפיסה המערבית, שכל אחד שמבקר היום במוזיאונים החשובים בעולם המערבי, בלונדון, פריז, בניו יורק, בעצם רואים את העבודות האלה, זה מה שלומדים על המזרח. זה בעצם הדבר הזה שהוא נעשה לפני יותר מ100 שנה, במאה ה-19, עם התפיסה האוריינטליסטית, נקרא לזה מה שמוביל אותה היו הצרפתים, אבל עדיין היא מכוננת. כשאני הולך ואני רואה את העבודות האלה בתור בחור צעיר שחי במערב, אז זה בעצם, זה מה שאני יודע וזה מה שאני לומד על המזרח שלנו, על האוריינט שלנו. והשאלה באמת החשובה שדיברנו עליה, שמבחינתי המרחב הוא לא רק הציר הזה של האוריינט שלנו, של המזרח התיכון, זה מגיע גם למגרב. זאת אומרת, גם פס וגם כל האזור של המגרב הוא חלק מהאוריינט. כל בעצם אגן הים התיכון האסלאמי ערבי שיש בתוכו גם נצרות וגם יהדות. אז אלה הביטויים בעצם הראשונים שאנחנו רואים אותם דרך יצירות אומנות, המתפללים, האנשים שבעצם חסרי מעש, שאין להם מה לעשות בחיים חוץ או להתפלל או לשבת ולעשן נרגילה. כמה ציורים יש של עישון נרגילה בציור המערבי? בעצם זה כדי להדגיש שזה אנשים לא פרודוקטיביים, אנשים שיושבים ויש להם את כל הזמן בעולם, וזו תפיסה שהיא מושרשת גם דרך הסרטי הקולנוע שנוצרו בשפה הערבית. זאת אומרת, יש גם אוריינטליזם אישי של היוצרים הערבים. אז כאן אנחנו באמת נתחיל עם הציר המרכזי הראשון, זאת אומרת, הנקודה הראשונה דמשק. דמשק באמת עיר תוססת, תמיד הייתה עיר תוססת מבחינה פוליטית, תמיד היה ויכוח, כבר מראשית התקופה האסלאמית שהיא הייתה הבירה של האסלאם, לא מקה ולא מדינה, דמשק, זה לא עיר שבנו אותה המוסלמים, אלא יש לה רקע ביזנטי עשיר, וברגע שבנו את המסגד הזה, הנפלא, המסגד הגדול בדמשק, הוא מעגן בתוכו את כל תפיסת העולם החדשה של האסלאם שלומד מהתרבויות האחרות. והוא בעצם עושה סוג של אקלקטיות, של פסיפסים מרהיבים בתוך המסגד הזה. הבנייה עם הקשתות, המסגד הוא מרכז לא רק דתי. וזו נקודה חשובה שאנחנו מבינים את המרחב, זה מקום שבו נפגשים ולומדים, ובעצם גם עושים את כל הדיונים, הייתי אומר גם הפוליטיים, לא רק הדתיים. ולמעשה שאנחנו רואים את דמשק של סוף התקופה העות'מאנית ועד היום, היא בעצם מתפתחת לכיוון של הסתגרות, של משהו שהוא בעצם קשור לפילוג שהתרחש בעולם של האימפריה העות'מאנית. הפילוג הזה של כל חלק הפך להיות לסוג של מדינה עצמאית. הייתה כבר חלוקה אדמיניסטרטיבית בתקופה העות'מאנית, אבל החלוקה האדמיניסטרטיבית הייתה קשורה לגביית מיסים. לעומת זאת, המרחב היה פתוח. סבא שלי מאשקלון, שהוא מאוד מזכיר לי את התרבות של הסבא שלך, כי הוא היה פרנג'י, כן? זה לא הדמות של הערבי הקלאסי, שהוא למד באל-אזהר במצרים, הגיע, חזר בחזרה, הפך להיות האימאם של אשקלון לפני שגורשו תושביה לעזה עכשיו, ובעצם אנחנו המשפחה היחידה שנשארנו בארץ, הסבא שלי שלא רצה לעזוב, ואז ב-51 גירשו אותם מאשקלון ללוד, וכדי לפנות את הבתים לעולים החדשים, שלא היה מספיק בתים ליהודים העולים החדשים שהגיעו בשנות ה-50. זה הסיפור שהוא בעצם מציג את השבר הגדול של ההיסטוריה הישראלית, שהיא בנתה מדינה לאור כל הנסיבות הבינלאומיות שקרו בשואה וכל מה שקשור לרדיפת היהודים, אבל היא בעצם בנתה בועה בתוך המזרח התיכון. היא הסתגרה בתוך איזשהו גבולות שאנחנו עכשיו צריכים לטוס כדי לצאת מכאן. אי אפשר ללכת, אי אפשר לנסוע, אי אפשר לעשות את המסע הזה שהוא גיאוגרפית כל כך פשוט. ובעצם כשאנחנו מדברים על דמשק, כל מי שחי בתקופה הזו של תקופת המנדט, תקופה העות'מאנית, זה היה מרחב פתוח. אנשים נסעו לדמשק, נסעו לקהיר, נסעו לכל מיני מקומות במזרח הזה הקרוב, המאוד קרוב אלינו, שבמרחק של שעה, שעתיים אתה מגיע,
עד עכשיו בעמן אפשר לקחת מונית ולהגיע תוך שעה לדמשק, לביירות, אבל זה רק בפנטזיה, כי אנחנו לא יכולים. אני מדבר עכשיו גם על פלסטינים וכמובן על ישראלים שהם לא, נקרא לזה, פלסטינים או ערבים. אז בעצם המרחב הזה הוא מרחב של תנועה, שבעצם הפסיק, חדל. ומרחב של תנועה זה חופש. זה חופש של חילופי ידע. דיברת על בצלאל, התמונה הזו אני רציתי להכניס אותה אבל לא הכנסתי, שבעצם לימדו אומנות בבצלאל, הביאו את הקראפטס, את האומנים מדמשק, כדי ללמד את התלמידים שלמדו אומנות בירושלים, כדי לעשות את הדברים הנפלאים של הגילוף בעט, של שיפוץ, של אבנים יקרות, שזה תעשייה שקיימת עד היום בסוריה, והיא נחשבת למרכז התעשייה הזו. קהיר הייתה גם נקודה חשובה. אז אנחנו בעצם מדברים על דמשק, על כל מיני מקומות שהתחילו להתפתח, לא רק בתקופת המנדט, לא בתקופה המערבית, כבר בסוף התקופה העות'מאנית היה איזושהי פתיחות לדברים חדשים. אז התהליך הוא מאוד קל לומר, הנה המערב הגיע, האנגלים הצרפתים הביאו את הקדמה, בנו בתי ספר, לימדו את האנשים, ולפני כן לא היה כלום. אז אותו דבר אנחנו רואים את הקלישאה הזו, גם מאמצים אותה הישראלים, כבר ב-48. אז בעצם שאנחנו עוברים מדמשק לקשר של ירושלים, זה קשר מאוד מאוד ישיר, שאני אומר ירושלים זה רק כדוגמה, אפשר לדבר על יפו, אפשר לדבר על אשקלון, על עכו, על חיפה, זאת אומרת יש הרבה מקומות, צפת, טבריה, שהייתי בטבריה לפני זמן מה, פתאום בתוך איזשהו בית מלון רגיל, לא משהו מיוחד, היום טבריה היא מאוד עלובה, הייתה אסמהאן ביקרה בטבריה, ישבה שם. עכשיו אסמהאן זו אחת הדמויות המרכזיות בזמרה, במוזיקה, אחות של פריד אל-אטרש. כל הסרטים הכי נחשבים בקולנוע הערבי זה הייתה אסמהאן, זה הכל האלוהי. אותו דבר כולתום שהיא מגיעה ליפו, מגיעה לירושלים, מגיעה לחיפה ועושה קונצרטים, ובעצם המרחב הזה זה מרחב של ידע וקשר תרבותי שנות ה-30. ובעצם ירושלים שלנו עכשיו שרואים אותה זה כרך, זה נראה באמת עצום, אבל היא תמיד הייתה מרוכזת בתוך העיר העתיקה, אבל שוב אני חוזר לאוריינטליזם. מה בעצם הציג את ירושלים? ירושלים של מעלה, ירושלים הרוחנית, ירושלים הקדושה, והקדושה הזו של ירושלים לדעתי זו הנקודה שמורידה מהאפשרות שירושלים יכולה להתפתח כעיר נורמלית. כי זה לא עיר רק של רוח, זה לא רק עיר של דת, זה עיר שצריכים גם לחיות באנשים שיצליחו להתפרנס, לקיים דברים נורמליים נקרא לזה חשובים, אבל ככה הציגו את ירושלים בהרבה מהציורים, שגם הרבה מהאומנים הישראלים שמרו על הקונספט הזה של ירושלים של מעלה. אבל למעשה שאנחנו רק קצת נכנסים לירושלים יש מדרסות. חנקות של סופיות, הסופיות שהיא נעלמה לחלוטין מהארץ, הייתה גשר חשוב בין התרבות העממית לדת בעצם בצורה של תיווך מאוד מאוד ישיר. זה לא הדת הפילוסופית הגבוהה, זה האנשים הפשוטים שיכולים לקיים איזשהו טקס בפולחן שדרכו אתה מגיע לאהבת האל. זה משהו שהוא כבר נעלם החל ממלחמת ששת הימים. בעצם זה נעלם, היה ברמלה מרכז מאוד חשוב שנעלם, בהרבה מקומות אחרים שהוא כבר לא קיים, יש משהו קטן בוואדי ערה אבל הוא זניח. אז בעצם התרבות העממית שהיא מחוברת גם לדת, גם לשפה, גם למוזיקה, כל זה בעצם הלך והתפתח בשלהי התקופה העות'מאנית בצורה מאוד מאוד נרחבת, ולאט לאט הלכה והצטמצמה עם המלחמות המודרניות של הסכסוך הפלסטיני. אז המדרסות והריבת וכל מה שאנחנו רואים פה וגם השווקים, תיסעו עכשיו לשווקים, לא משנה איזה שוק, אם זה עכו, אם זה השוק בירושלים, הכל עצוב, הכל, אתמול הייתי בנצרת, 90% מהחנויות סגורות, כי הם עושים עכשיו לאלה שבאורבניקה ובתוכנית של ערים, הם עכשיו עושים מחלף חדש מחוץ לנצרת, כדי שכל הרכבת וכל התוכניות יגיעו רק לנצרת עילית.
שבעצם יבטלו את נצרת העתיקה, שלא יהיה דריסת רגל לתוך נצרת. זה הכל תכנון מלמעלה, זה מחושב, זה לא משהו אקראי שאנשים פתאום עוזבים ואין להם מה לעשות שם. אז הכלכלה היא באמת חלק מאוד מרכזי בתעשייה של התרבות. אז ירושלים של שלהי התקופה העות'מאנית היא מעניינת, לא כמו קהיר, אני חייב לומר, ובוודאי לא כמו דמשק, אבל היא עדיין איזשהו גשר תרבותי פתוח שמאפשר לאנשים גם לנדוד ולהגיע למקומות אחרים ולהביא אפילו לקנות תפוחים. נסעו לדמשק כדי לקנות תפוחי עץ, לא היה אז הגולן שהוא חלק עכשיו מישראל. אז כאן באמת אנחנו מדברים על ירושלים הזו שיש בה את החיים האישיים שלה, של העתקת ספרים, עיתונות פלסטינית, שהיא תכף אני אראה את זה, וכמובן לקראת סוף התקופה ותחילת התקופה המנדטית יש גם הרבה קונסטרוקציות חדשות, בנייה חדשה, בדומה לערים אחרות בלבנט. גם קהיר וגם דמשק מתחילים לאמץ את הבניות החדשות, וזה בעצם גם מראה על שגשוג כלכלי והתפתחות כלכלית מסוימת בתקופה הזאת. אז כאן כמובן הרכבת כמוביליות בין המקומות היא מאוד חשובה, כי היום שאתה רוצה לנסוע, מתי היה לנו רכבת אפילו לבאר שבע? עכשיו רק מתחילים לחשוב על רכבת, בתקופה הזו של שלהי התקופה העות'מאנית היא מאוד מאוד חשובה להובלת ידע וסחורות, וזה דבר באמת שמאוד מעניין שקראתי על מזל מוצרי, שהיא בעצם ילידת חברון, משפחה מאוד מאוד ותיקה מחברון, והיא בעצם התחתנה עם רופא מצרי שהגיע וביקר במצרים, נסעה למצרים, והיא בעצם הפכה להיות העורכת של העיתון הציוני בקהיר, ובעצם אנחנו מדברים על שנות ה-20, והסיפור הזה גם מהדהד עם העיתונות הפלסטינית שהתחילה להתפתח בארץ, ביפו, בירושלים, המון עשרות עיתונים, גם יומיים וגם שבועיים, שמדווחים לנו על הסיפור של הסכסוך שהתחיל כמובן בשנות ה-30 בצורה מאוד מאוד בולטת. אז בעצם ירושלים יש לה את הכחל שלה, יש לה את הקסם שלה, אבל אנחנו צריכים לקחת אותה בפרופורציות הנכונות. אני יודע שזה מאוד קוסם לנו כאן בארץ לדבר על ירושלים, יש לנו אפילו קורסים שמדברים על המרכזיות של ירושלים, אבל אם אני לוקח שני המוקדים האחרים, קהיר ודמשק, אז בעצם צריך להסתכל על ירושלים בפרופורציות הנכונות. קהיר מבחינתי זה מרכז העולם, אישית, וכל מי שלא היה בקהיר אני מציע פשוט לבקר בקהיר. קהיר יש בה את כל ההיסטוריה מהתקופה הפרעונית ועד היום, שאנחנו מדברים על קהיר האסלאמית. קהיר האסלאמית בעצם זה השלב האחרון של ההרס של התרבות הערבית אחרי שהמונגולים הרסו את בגדד. בגדד הייתה מרכז העולם במשך מאות שנים, האימפריה העבאסית בעיראק, אני לא נכנסתי אליה פשוט גם מקוצר הזמן, אבל קהיר ברגע שנפלה בגדד ב-1257, כל מרכז העולם התרבותי, לא רק הפוליטי, עבר לקהיר, הממלוכית. אותם ממלוכים שהם בכלל לא ערבים, לא ממוצא ערבי, שבעצם קנו אותם בתור עבדים והפכו להיות אנשי הצבא, שהצליחו לבנות במרחב שלנו שאנחנו מדברים עליו, עוד לפני העות'מאנים, כמרחב פעולה של תרבות אסלאמית ערבית. למרות שהם... הכל איסטנבול? לא, איסטנבול זה יותר מאוחר, ב-1517. אנחנו מדברים בעצם מ-1250 עד 1517. זו התקופה שקהיר, וכמובן עוד לפני כן, קהיר נבנתה על ידי הפאטימים, וכשאנחנו מדברים על קהיר המודרנית, שהיא בעצם נותנת איזשהו סוג של מבט של סכסוך מאוד מאוד עמוק בין העבר, של מורשת העבר, לבין המודרנה שלה. עכשיו במצרים בונים את הערים הכי, איך נקרא להם, הכי מודרניות, הכי מנותקות מההקשר של התרבות והמורשת הערבית, בעיקר משווקים את זה דרך הטלוויזיה, דרך סיסי ודרך השלטונות, וזו קהיר העתיקה. קהיר העתיקה, כל מי שנכנס לתוך החומות, כמו שיש לנו גם את העיר העתיקה של ירושלים, יש בה את המאפיינים שלה. המאפיינים שלה זה בעצם גם המרקם החברתי, איפה הם פועלים, איזה סוג של תעשייה יש שם. אז כל הדבר הזה בעצם הלך
והייתי אומר התפורר והשתנה לאורך התקופות המאוחרות יותר עם כניסת השלטונות הזרים המערביים שרצו בעצם לנתץ את המורשת של העבר ולבנות משהו חדש. אז אם אנחנו מסתכלים היום גם על ירושלים, גם על דמשק, על חלב בעיקר, שקצת נהרסה עכשיו במלחמת האזרחים, וגם על קהיר, יש איזושהי תפיסת עולם חדשה, שאנחנו נסתכל על העיר החדשה כמוזיאון, כארכיון, החומות נקיות מסביב, אין יותר בנייה שצמודה לחומות. בואו ננקה את השטח, נעשה חיץ, ואתה יושב במין סוג של תיאטרון, ומסתכל על העיר, אתה לא נכנס אליה. אתה רק מביט בה בחוץ ומתרשם ממנה שהיא יפה, נעימה וכו'. אבל זה לא החלק האמיתי של העיר הזו שאנחנו נכנסים אליה לתוך קהיר הסואמת, אולי באמת הכי מסובכת. כדי לעבור ממקום למקום אנשים צריכים לזכור מונית כדי לעבור מצד לצד. אז גם כמובן עיר המתים שיש בה 1,000,000 תושבים, שזה בית קברות אחד גדול שהוא בשולי העיר. אז כשאנחנו מדברים על עיר צריכים לקחת גם את הפרופורציות, מה זו עיר, איזה תרבות יש בה, גם תרבות של עוני שאי אפשר לשכוח את זה, ותרבות של העוני היא חלק מרכזי בתפיסת העולם שלנו, מה זה עיר מתקדמת, מה זה עיר מנצחת. והיום כמובן מה עושים המצרים? מנסים להתחרות בקטר, בבחריין, בערב הסעודית עם כספים של האנשים העשירים, ובונים את המרחבים האלה באחד התלים ליד אל-מוקטם, ושם באמת נכנסים רק בכסף. זה לא בחינם. מי שרוצה להיכנס לגנים האלה, גנים ציבוריים, זה בכסף. בכסף זה מאוד מאוד בעייתי במצרים. בשביל לשלם 10 גיניה או 20 גיניה, אפילו שזה נשמע לנו פרוטות, בשביל המצרים זה בעצם הפרנסה היומית שלהם, לקנות לחם. אז יש כאן מה שאני אמרתי קודם, גם הניסיון ליצור חיץ בין התרבות של העבר לבין התרבות של היום, התרבות הכלכלית של הצריכה, של המודרנה, של הדברים שאנחנו רואים כאן. אז נכון שיש נקודות, אני לא רוצה לקרוא להם נקודות אור, אבל בחודש הרמדאן זה החודש שכולם נוהרים לתוך העיר העתיקה. כי יש שם את הקשר הזה עם אוהלים שהם עושים לטקסים של הסופיות, של קריאת קוראנים, של מסחר שהוא אחר ממה שאנחנו רגילים אליו. אז הנקודה האחרונה שאני אסיים בה, כמה זמן יש לי? 5 דקות? בתי קפה. בתי קפה זה בעצם אירוע ומקום שבו מראה על ההתחדשות של העיר. כל בתי הקפה, ועכשיו יש יותר ויותר ניסיון לחקור את בתי הקפה בקהיר, דמשק וגם בארץ, ביפו. כל העניין הזה של בתי קפה זה בעצם סוג של קשר בין התרבות של המזרח, התחלנו עם הנרגילה. הנרגילה בעיני האוריינטליזם זה בזבוז זמן, אתה יושב מבזבז זמן. אבל בעצם זה מקום שיש בו דיונים, שיש בו איזשהו מרחב פעולה, שאתה גם מחליף דעות, אתה מתחיל לבנות את הביקורתיות שלך על השלטון בדיוק במקום הזה. לא בתוך הבית בסלון הפרטי שלך. בתי הקפה זה בעצם האירוע החברתי המכונן של השינויים החברתיים. וזה בעצם מקביל גם לעיתונות. כי העיתונות נמכרה בבתי קפה, שמו אותה על השולחן בבית קפה, אנשים לא קנו כל אחד את העיתון, הוא נמצא שם בבית הקפה, אתה נפגש, אתה קורא את העיתון, אתה מתווכח, וזה באמת חלק מהתסיסה והשינוי החברתי שהתרחש בתחילת המאה. אז יש לנו גם תמונות של סוף התקופה העות'מאנית של המפגש הזה של בתי קפה, וכמובן המפגש היותר עכשווי. אז כן באמת הקהיר של העבר מתמזגת עם ההווה, והתקופה העות'מאנית שתמיד בתרבות הערבית שלנו שלמדנו אותה בבית ספר, שהיא לא שונה ממה שיש בעולם הערבי, גם בארץ, כי אותם ספרי לימוד שלמדנו כאן, מי שכתב אותם ומי שחיבר אותם, זה בעצם היו בעיקר מזרחנים מוצא עיראקי, שידעו ערבית מצוין, והם חיברו לנו את ספרי ההיסטוריה, שבבית ספר ישראלי ערבי למדנו שהעות'מאנים היו מושחתים, היו רעים, לא הביאו שום דבר,
היו עריצים ובעצם גזלו את כל מה שיש לערבים והעבירו, זה בעצם התפיסה. אבל לאט לאט כשאתה מתחיל לחקור את התקופה העות'מאנית אתה מבין שיש עוד היבטים נוספים של לוקליות, של דברים מקומיים שהתפתחו בתקופה הזו. אז באמת יש לנו גם אפשרויות לראות, אני לא רוצה להרחיב על הארכיטקטורה, אבל באמת הארכיטקטורה היא מבחינתי איזשהו סממן לשינוי שהיה בעבר, לשינוי גם הכלכלי, האקונומי וכמובן גם התרבותי, כי התרבות כאן, האנשים שחיים בבניינים האלה שאפשר לראות כדמותם גם במרחב שלנו, הם בעצם גם משנים את תפיסת העולם של אנשים שחיים במרחב הזה, איפה יוצאים, איפה נפגשים, איפה בתי הקפה. אני אסיים עם העניין הזה של המרחב התרבותי שבאמת אפשר גם לאנשים פה בארץ וגם בדמשק וגם בקהיר להיפגש תרבותית דרך השפה, דרך המוזיקה, דרך העיתונות, דרך השירה, המשוררים, גם הוגי דעות, ולצערי הרב כל זה בעצם הפסיק עם הנכבה של 48 ברגע שיש פה איזשהו בועה שנקראת ישראל שהיא לא מוכנה להיות חלק מהמרחב הזה. זאת אומרת אוטומטית הבנייה של ישראל כמדינה, אפשר להיכנס פוליטיקה ולהגיד הם לא הסכימו, אנחנו לא הסכמנו, לא משנה, אבל בסופו של דבר התוצאה היא שאנחנו בעצם נמצאים בין הנכבה של 48 לבין הנכבה העכשווית בעזה. זהו, בשפה. אנחנו ממשיכים שוב עם סיגלית בנאי, רק להזכיר את סגולותיה המיוחדות של סיגלית שהיא מרצה במחלקה לקולנוע באוניברסיטת תל אביב ובמכללת ספיר, היא במאית קולנוע ובו בזמן עם הקריירה האקדמית שלה היא גם פרפורמרית ואמנית ספוקן וורד, ועכשיו היא תציג בפנינו את הפרויקט שלה שנקרא שכונת התקווה קהיר ומדבר באמת על המעבר הזה בין משכונת התקווה אל קהיר, המעבר היותר מדומיין הזה. אז רק רציתי להגיד שהיה ממש כיף בלבנט ואמרת שלא נוסעים, אז אני הייתי כל שנה נוסעת לקהיר בדיוק לרחובות האלה שהבאת שם בדיוק את פנסיון רומא שעכשיו אני אבצע שיר שנכתב עליו בכיכר הזאת שהוא יראה. סבתא שלי למשל מחיפה, האח שלה למד באוניברסיטה האמריקאית בביירות והיא הייתה נוסעת לבקר אותו והם היו נוסעים לחופשות למרות שהיא משפחה מאוד אשכנזית והיא עצמה שירתה בצבא הבריטי בקיירו ויש לי תמונות שלה וחוויות מבתי הקפה ובתי הקולנוע ואני החלטתי שאני צריכה להיות יהודייה ערבייה גם כאקטיביסטית וללמוד ערבית ולהסתערב עד שהבנתי כשהגעתי ללבנט שזה לא כל כך פשוט ויש בזה אקט קולוניאלי. באותם שנים שעשיתי את הסרט באלכסנדריה שאני רוצה לדבר אבל לא יכולה לדבר עם האחיות שלי, אחי שי שאנחנו מכירים המון שנים חי לו בברלין ומצייר על הדיקטים את כל הווילהלמים האלה והוא מראה לי מגזינים על הילדים הגרמנים בשואה ואני אומרת לו שייקו אנחנו עכשיו בהסתערבות מה לך ולזה, אבל שי שהוא יש לו שורשים הרבה יותר עמוקים משלי בלבנט כי אני חצי חצי והייתי צריכה לקנות אלבומי משפחה בקהיר, אני ממש הלכתי לחנויות יד שנייה וקניתי אלבומי משפחה שהיו לי מחירה עם תמונות כאלה יפות כמו שיש לשי באלבום המשפחתי, לי אין. אז המצאתי לעצמי ביוגרפיה ושי עקף אותי בסיבוב כי הוא חזר ללבנט, הוא חזר הביתה, מה שבשבילי באמת היה מרחב מדומיין. אז תודה שנפגשנו חזרה בבית הזה ואני אשתף אתכם בחלק מהמסע שלי בקהיר שבה באמת שהיתי בפנסיון הזה עם כל מיני נשים המרחב ורציתי מאוד מאוד להיות יהודייה ערבייה. באיזה שנים זה היה? וואו, רק שנייה, זה היה כל שנה בחופשת סמסטר הייתי עולה על אוטובוס ונוסעת לקהיר עד האביב הערבי בעצם, עד תחריר, שם הפסיקו לתת לי ויזה. אני גם נסעתי באוטובוס לאמן, שם הראו את הסרט שלי עם הפייזה, העבודה הזאת שראיתם הוקרנה באמן, כאילו המרחב הזה היה מאוד טבעי בשבילי, מה שגם היה למשפחה שלי,
והיום זה נראה באמת מדומיין. זאת אומרת, יכולתי גם לשמוע במועדון ג'אז ברמאללה לפגוש חברים, וזה היום נראה כמעט בלתי אפשרי, כן? לנגב חומוס בשכם, כן? יש שם מרחבים יפהפיים לבנטינים, יש שם אוניברסיטה, והיום זה בעצם באמת נראה מחוז של געגוע, אבל אם יש איזושהי תקווה לחלאס שבסוף התערוכה, בסוף המסע הפנומנלי שלקחת אותנו באמת בכל ההיסטוריה הציורית של שי, זה שאולי בגלל שאנחנו כאן נטועים ויש לנו בפה את השפה ואת הטעם, אולי עוד יהיה יום שנוכל לחזור ולטעום את המסעות האלה, לחזור ללבנט. בבקשה. סיגלית מתל אביב עומדת, מחכה ליד האוטובוס שיוצא בדרך למכה, וחיג'אב לראשה, אצבעותיה משחקות בטיליון ערבסקת אללה שאיברהים ענד לצווארה. הוא מנופף לאמו העטופה בגדי כותנה לבנים, מביטה בו בחלון האוטובוס המוקף בהמונים, סלמי עליה, סלמי ימה. סיגלית מנופפת בידה, האם מהנהנת לוקחת את מבטה איתה לדרך הארוכה למכה. למה אני מתחזה? באיזה סרט אני משחקת? באיזו אש כשאני הולכת אחריך בין המון המתפללים בחגיגות ירח מלא, המולד, שירה סופית מהפנטת, גברים מניעים את ראשם מצד לצד, נופלים מעולפים על רצפת המסגד, אתה נדחק לתוך הקבר, מתפלל לשלום אמא שלך, אני לוחשת איתך, לה אלוהה אלה אללה, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ידיים נוגעות בי, גופות מתחככים, תחבק אותי חביבי, אנחנו הולכים עם חברים שלך לבית הקפה, דברים נושבים אופיום מפה לפה. ויולט, אתה עונה במקומי, מניו יורק, משפחה פלסטינית, היא לא יודעת לדבר ערבית. הם צוחקים כשמישהו אומר, היא לא אמריקאית, היא יהודייה, מישראל, היא אחי, אני מזהה. המוסד שולח בחורות שיפתו אותנו, צריך להודיע למישהו. הלב שלי קופא, אני לוחצת את ידך, אתה לוחש באוזני, אל תדאגי, חכי בסבלנות, סבורי, ספר, חכי. ובסרט אימה בהילוך איטי, אתה מעביר לו את הנרגילה, הוא מחייך, יוצא עיניים, שיניו שבורות כמו שיניך, צלקת ליד העין. עוד קפה ועוד אחד, אני מזיעה ושותקת. בסוף אתם קמים בעצלתיים, באוטובוס הצפוף אני נחנקת מבכי, נפרדת ממך בפתח הפנסיון. הריח המוכר, המעלית, הסלון. אני מתיישבת ביניכן על הספה, אנלי מציעה לי עוגיות חמאה, איילין אומרת, את ממש השתגעת. עינב אומרת, כולנו השתגענו, יש לנו קדחת קהיר. אנלי אומרת, לכולם בחוץ יש קדחת קהיר, רק שכאן אנחנו יכולות להתפכח מקדחת אירופה ולהתחיל לראות. איישה אומרת בעצם שבסוף גם ההתפכחות הזו אנחנו מתפכחות. אני לא יכולה להפסיק לנסות לאחות. מחפשת תשובה בעיניה של מדאם קרוסטי, שמקשיבה כבר שנים לאותן השיחות, שמנהלות אצלה נשים בפנסיון, שקראה לו רומא במזרח התיכון. הדובר הבא שלנו, כל המהלך וכל המשתתפים באירוע הזה הם באמת נותנים
את המבטים על האוריינט, על הלבנט, על המזרח, גם מהנקודת המבט של המזרחים וגם מהנקודת מבט של הלא מזרחים, של האירופאים שהיגרו למזרח, ויש לנו את המכלול הזה, באמת מכלול המבטים הסבוך הזה. באמת הדמות של אהרון שלוש שכתב את הספר הנפלא הזה שלו, חיי, אהרון שלוש שבנה את מנווה צדק, שהוא רכש את השכלתו בקהיר, ואחר כך היה, או בביירות, ואחר כך נסע לקנות סחורות בקהיר, ומכר אותם ביפו, ושלח את ילדיו גם ללמוד בביירות. כלומר, כל המהלך הזה שתיארת באמת כאיזשהו מרחב ידע חופשי שאפשר היה לנוע בתוכו, שאנחנו בהחלט איבדנו אותו בגלל ההיסטוריה הקשה של המקום הזה. ואני רוצה להזמין את פרופסור הלל כהן. הדובר הבא, הלל כהן, הוא חוקר של ההיסטוריה של היחסים בין החברה הפלסטינית לציונות ולמדינת ישראל, חוקר את היחסים בין יהודים ומוסלמים לאורך ההיסטוריה, כתב את הספר תרפ"ט שנת האפס על אירועי תרפ"ט, וכתב את הספר אהבה שנאה על יחסי מזרחים ואשכנזים ועל הבעייתיות של המזרח שהפך להיות למזרחיות, כמו שחביבה בדיה אומרת, והלל כהן ידבר על האוריינט מנקודת מבטו. אני אגיד קודם כמה נקודות מחשבות ראשונות שלי שקשורות לעניין הזה של דברים שעלו בדעתי כשראיתי את העבודות שלך, שי, וזה העניין של אומנות ופנטזיה. בעצם הסוג הזה של הפנטזיה, ובעצם גם העבודות של נטע ליבר שפר שנמצאת כאן, מי שזוכר במוזיאון תל אביב, שגם שם היה את הפנטזיה של היהודי הערבי. והשאלה מה זה הדבר הזה, מה זה הדבר הזה של ליצור אומנות שעוסקת בפנטזיה, והאם זה נעשה מתוך מודעות לזה שזה לא יכול להיות, ואז זו רק קינה על עבר שהיה ועבד. האם בעצם היה בכלל עבר כזה? כשאנחנו רואים את התמונות של סבא שמע או של סבא עבדי, אנחנו יודעים מה הם הרגישו, אנחנו יודעים מה הם חשו, אנחנו יודעים מה זה היה בשבילם להיות מיעוט יהודי בדמשק או מיעוט יהודי בחלב או מיעוט יהודי בירושלים, ככל שהם היו מיעוט יהודי. האם אנחנו מדברים מתוכם באיזושהי רמה, באיזשהו אופן? יש אנשים שהשאירו קצת זיכרונות ואנחנו יכולים לקרוא את הזיכרונות שלהם, ואחד הדברים המובהקים שאנחנו מגלים כשאנחנו קוראים זיכרונות של אנשים שחיו כמיעוט יהודי בארצות ערב, וזה אולי נכון, או בארצות האסלאם, אולי זה נכון גם למקומות אחרים, זה שאנחנו רואים שפע של תיאורים מנוגדים לחלוטין, לא רק בין תקופה לתקופה, בין המאה ה-19 למאה ה-18, ולא רק בין עיר לעיר, בין ההבדל בין בגדד לחלב, אלא אנחנו יכולים לקרוא זיכרונות של שני אנשים מאותה שכונה, שמספרים לנו סיפורים שונים לחלוטין, מאותו דור, על היחסים בינם לבין השכנים הערבים. כלומר, עוד לפני שאנחנו מדברים על הלבנט כלבנט, וכשאנחנו מדברים על הלבנט כלבנט, אני עושה שנייה הפסקה ומעיר משהו על זה. דבר ראשון, של קיומו של הלבנט אנחנו צריכים את המערב. הלבנט לא קיים בפני עצמו. וכשאנחנו מדברים על הלבנט כמשהו נפרד, אנחנו ישר מדברים על לפחות לכאורה על שתי תרבויות מנוגדות, או שתי תרבויות שונות מאוד. ואז, כמו שחוסני הזכיר, אנחנו בהכרח, גם אם לא קראנו את אוריינטליזם של אדוארד סעיד, אנחנו יודעים שיש כאן משהו שיש בו ממד של הבניה, ויש בו ממד נוסף שלא מופיע בעבודות האלה, בעיניי לפחות, שאני לא מזהה אותו, וזה הממד של יחסי הכוח. מה זה הדבר הזה בלי יחסי כוח? מה זה הדבר הזה? עכשיו, אני יודע שיש ביקורת גם על הגישה שאומרת שכל דבר אנחנו צריכים לבחון באמצעות יחסי כוח, והביקורת הזו נכונה כי יש לנו כבני אדם כל מיני סוגים של יחסים. יש יחסי משיכה, יש יחסי דחייה, יש יחסי הערכה והערצה, יש כל מיני בוז, אבל יש דבר בסיסי שהוא יחסי כוח. והבניינים הנפלאים בפנסיון רומא, אלה לא בניינים שצמחו מתוך המציאות הקהירית,
או המציאות המצרית בפני עצמה, לולא פלישת נפוליאון לקהיר, ולולא האימפריאליזם או הקולוניאליזם, קהיר לא הייתה נראית כמו שהיא נראית. חלב לא הייתה נראית כמו שהיא נראית. בקהיר כמובן זה הרבה יותר בולט. אז יש לנו כאן את הדבר הזה שיוצר את הלבן, כלומר שזה בהכרח ההכרה בשתי תרבויות, ומשהו על ההכרה בשתי תרבויות, גם פה אני אעשה איזושהי הפסקה לשנייה, ואני אגיד משהו על ההבדל בין התפיסה, שאפשר לקרוא לה התפיסה בשאלה איך נוצרו תרבויות שונות. שאתם יודעים שהתורה והקוראן הם מאוד מאוד דומים בתפיסה ההיסטורית שלהם. אבל דווקא בשאלה הזו יש מחלוקת עצומה בין התורה לקוראן. התורה כשהיא מדברת על יצירת תרבויות שונות, אנחנו מכירים רובנו אני משער את הפסוקים, ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, ויהי בנוסעה מקדם, וימצאו בקעה בארץ שנער, וישבו שם, ויאמרו איש אל רעהו, הבה נלבנה לבנים ונשרפה לשרפה, ותהי להם הלבנה לאבן, והחמר היה להם לחומר. ויאמרו הבה נבנה לנו עיר ומגדל בראשו בשמיים, ונעשה לנו שם פן נפוץ על פני כל הארץ. וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם, ויאמר אדוני הן עם אחד בשפה אחת לכולם, וזה החילם לעשות, ועתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. הבה נרדה ונבלה שם שפתם, אשר לא ישמעו איש שפת רעהו. ויפץ אדוני אותם משם על פני כל הארץ, ויחדלו לבנות העיר. על כן קרא שמה בבל, כי שם בלל אדוני שפת כל הארץ, ומשם הפיצם אדוני על פני כל הארץ. הסיפור הקדום הזה אומר בעצם שקיומם של תרבויות רבות זה עונש שהטיל האל על בני האדם בגלל הניסיון שלהם להתאחד ולהיאבק בבורא. במקור לפי הסיפור הזה, וכמובן זה יכול לנבוע גם מהתפיסה של אדם הראשון וחווה. במקור האנשים השתייכו לאותה משפחה, מטבע הדברים דיברו אותה שפה, היו להם אותם מנהגים, הם היו בני אותה תרבות. אפשר להגיד שזה מעמיד את האלוהים באור לא כל כך מחמיא, שהוא חושש מתחרות של בני האדם, וכמו שאנחנו יודעים באופן כללי, הקוראן והאסלאם, הביקורת שיש בהם כלפי גם דמויות אנושיות קרובות לאל, וכמובן כלפי האל עצמו, היא הרבה יותר מצומצמת. אין דבר כזה ביקורת במובן הזה. והקוראן שהוא מדבר על ריבוי תרבויות, ריבוי עמים, ריבוי שפות, בסורת החושרת, מה הפסוק שם אומר? יא אייוה הנאס, אינא חלקנאכום מן זכרין ואונת'א וג'עלנאכום שועובן וקבאיל לתערפו, אנ אכרמכום ענד אללה אתקקום. כלומר, הו האנשים, הרי אנחנו יצרנו אתכם גברים ונשים, ובראנו אתכם כעמים ושבטים כדי שתכירו אחד את השני. שכן מה שקובע את הכבוד או את האיכות של האדם זה עבודת האלוהים שלו. זה מה שקובע. כלומר לפי הקוראן קיומם של תרבויות שונות זו ברכה לאדם, וזה רעיון אלוהים מקורי נקרא לזה, ולא תגובה על מעשה האדם. אז זה אני אומר כמאמר מוסגר, אבל אני חושב שיש כאן יותר ממאמר מוסגר, כי יש לנו כאן שאלה בסיסית איך אנחנו מתייחסים לתרבויות שונות. כבני אדם ששייכים עכשיו אחרי מגדל בבל, לפי הגרסה היהודית, או אחרי בריאת העולם, לפי הגרסה המוסלמית, אנחנו חיים בתרבות מסוימת, ואנחנו יוצאים לעולם ומביטים ומזהים תרבויות אחרות. עכשיו, לא כולם כל הזמן עושים את המהלך הזה. זאת אומרת, בתקופות קודמות, מי שגר בשבט מסוים, סביר להניח שהוא לא יצא מגבולות השבט, הוא לא יודע הרבה על שבטים אחרים. לא כן בתקופה המודרנית, ולא כן בתקופה המודרנית גם המוקדמת, שבה מתחיל הקונספט של הלבן. אבל פה שוב אני הולך עוד רבע צעד אחורה, ואני אומר את הדבר הבא, הלבן קשור גם ליחסי מערב ומזרח, בגדול, כלומר המערב העולמי והמזרח העולמי, ויש לנו בתוך זה את המקרה היהודי, והמקרה היהודי יש לו גם שני פנים. הפן האחד זה יהודים שחיים כמיעוט בקהילות רוב מוסלמיות במקומות שונים. אז זה הפן הפנימי הלוקלי. ויש את הפן הרחב יותר בין כלל היהודים. יהודים שצמחו, גדלו, היו דורות
תחת התרבות הנוצרית אירופית, ויהודים שהיו תחת התרבות האסלאמית. העת החדשה, וכמובן גם לפני כן היו תנועות מאזור לאזור, אבל העת החדשה מביאה למפגש גם של המערב את המזרח, מפגש שהוא לא רק צבאי אלא גם מפגש מסחרי, וגם מפגש של תיירות וגם מפגש של נושאים. והציונות מביאה למפגש מסוג אחר ושוב מפגש כפול, את היהודים מהמערב עם היהודים מהמזרח, אבל גם את היהודים מהמערב עם ארץ הקודש על יושביה שרובם בני המזרח. וכאן לתוך הסיפור הזה, הגעגוע שנאמר עולה מהציורים שלך, הגעגוע שעולה מהציורים שלך, כשאנחנו שואלים את זה, בכל זאת איזשהו מבט שהוא גם היסטורי וגם פוליטי. אז אנחנו נאלצים לשאול געגוע למה? מהו הלבנט הזה שאנחנו מתגעגעים אליו? האם באמת היה איזשהו תור זהב? מה היו המאפיינים של התקופה ההיא? האם זה הדבר שאנחנו רוצים לחזור אליו? אני חושב שהתשובה ברורה, אבל מעבר לתשובה של כן ולא, יש לנו דבר נוסף שאמר לי פעם יהודי חכם. אני משער שגם מישהו שלא יהודי היה יכול להגיד אותו דבר חוכמה. אני שמעתי אותו מאדם חכם, כן, זה היה יהודי בדתו. הוא אמר לי, הלל, זה שמי, גם אם תפסיק לעשן עכשיו, זה לא נקרא שלא ישנת אף פעם. אחרי 30 שנה שבן אדם מעשן, זה בן אדם מעשן. אותו דבר גם החזרה ללבנט. זאת אומרת, נעשו פה כל כך הרבה דברים, היו שינויים כל כך עמוקים, ואחד השינויים העמוקים ביותר זה, אתם יודעים, ללבנטיניות יש הגדרות מהגדרות שונות. ובשנות ה-40, ה-50, ה-60, ה-70, זו הייתה מילת גנאי מאין כמוה, ולגנאי הזה היו כמה רכיבים. רכיב אחד של הגנאי, כשקוראים עיתונים בשנות ה-50, ה-60, ה-70 בארץ, רכיב אחד זה, כשיש שחיתות בעיריית באר שבע, סכנת לבנטיניזם בעיריית באר שבע. אז זה דבר אחד. כשיש אנשים שמתחמקים ולא מתגייסים, לבנטיניזם פירושו חוסר לאומיות. וזה דבר מאוד מעניין. אחד המאפיינים של הלבנטיני שאין לו הזדהות לאומית חזקה, ולכן הוא לא משלנו, הוא לא יכול להיות משלנו. וזה נאמר כדבר גנאי. ומאפיין נוסף בשיח הציבורי של אותה תקופה של לבנטיניות, מאפיין נוסף זה סוג של חיקוי זול. אנשים שחושבים שאם הם לובשים חליפה, וסליחה מכל הסבים שלנו, אנשים שחושבים שאם הם לובשים חליפה, אז פתאום הם... ועניבה. אז פתאום הם חלק מתרבות המערב. ברגע שלבשת חליפה, בטהובן שלך, מוצרט שלך, פרויד שלך, קפקא שלך, כולם שלך, כי לבשת חליפה. וזו חלק מהשאלה. אנחנו יכולים להגיד שבסביבה המזרח תיכונית הכוללת, אחד הדברים שמאפיינים הרי דווקא את התנועות האסלאמיות, כשאנחנו מסתכלים על התנועות האסלאמיות, אחד הדברים שמאפיינים אותן זה מה שהם בעצמם אומרים, אנחנו לוקחים את הכלים אבל לא לוקחים את התוכן מהמערב. זאת אומרת, אפשר לראות את ראשי האחים המוסלמים הולכים חליפות, גם עם עניבות לפעמים, אנחנו רואים את זה. אבל הם אומרים, אנחנו לוקחים את הדברים החיצוניים, אנחנו נשתמש בפלאפונים, אנחנו נקים מערך טילים. כל זה אנחנו יכולים לקחת מהמערב, אבל אנחנו עושים את זה עם עולם ערכים שלנו. אז יש לנו פה עוד מצב, האם אנחנו נקרא לזה לבנטיניות? לא, מבחינתם הם משחקים אותה, נכון? כמו רבי מאיר, רימון מצא, תוכו אחת, קליפתו זרק. אתה רואה עולם תוכן, בעולם משמעות, בעולם טכנולוגי, ואתה אומר, אוקיי, זה מתאים לי, זה לא מתאים לי, זה אני לוקח וזה אני לא לוקח. אבל אתה עושה את זה בשביל להתמודד עם האחר. האם זו שאלה תרבותית? האם זו מתקפה תרבותית? באיזה עולם אנחנו נמצאים עכשיו? בוודאי שאנחנו נמצאים בעולם הרבה פחות תמים משהיה העולם בתחילת המאה ה-20. הרבה פחות תמים משהיה באמצע המאה ה-19. אבל גם אז העולם לא היה תמים. העולם לא היה תמים. כשנפוליאון מגיע לקהיר, הוא לא עושה את זה מתוך תמימות. כשהוא מנסה לכבוש את יפו וכובש את יפו, הוא לא תמים. המאבקים האלה תמיד נמצאים. ובמאבקים האלה אנחנו כמעט אף פעם לא יכולים להגיד עם מי אנחנו.
אנשים שאין בהם את האיבה ואין בהם את האנטי, עומדים מול הדבר הזה. אנחנו לא אנטי מזרחים ואנחנו לא אנטי מערבים. אחת ההצעות זה אוקיי, אז אנחנו לבנטינים, אבל גם זה בלתי אפשרי. זה לא סכיזופרניה קבועה, אלא שזה חוסר קרקע מתחת לרגליים. אין לי הצעה יותר טובה, חוץ מאשר לעשות אומנות ולהביט בה. תודה רבה. טוב, ועכשיו עידן צבעוני יגיב להלל כהן. אני מזמינה את עידן צבעוני ממייסדי רסלינג, שמחכים אותנו מדי ספר בספר. עידן כתב ספר על בזכות הלבנטיניות, עם מסה שלו על הלבנטיניות כהצעה תרבותית, ועם 13 רעיונות ושיחות עם אנשים שונים על היחס שלהם לזהות המזרחית שלהם ולמושג לבנטיניות, המושג שעבר כל כך הרבה גלגולים. אז עידן, בבקשה. הלל, איפה אתה? רצית להגיב אליי, עכשיו יוצא שאני מגיב אליך. אבל זה נחמד, אני יכול להגיב לכולם. מה שהיה פה היום זה היה מסקרן, נפלא, מרחיב דעת. אם המדינה הזאת הייתה מדינה מתוקנת, אז היו מלמדים את חוסני עצמו, לא מה שהוא אמר, את חוסני עצמו היו מלמדים לבגרות 5 יחידות, וגם את סיגנית. זה פשוט היה עצוב שאנחנו לא יכולים לעשות את זה, ואני חושב שאנחנו מדברים על לבנטיניות בהקשרים של עצב רב, כי אפשר לדבר על לבנטיניות בהקשר של העבר שלו היה לנו והעתיד שלו יהיה, וההווה שלנו אנחנו יודעים, אנשים לא מסוגלים לחיות בהווה, ההווה הוא אסוני, בלי קשר לאסון, ואנשים תמיד מתגעגעים לעבר שלהם, שהוא היה או טוב או קטסטרופלי, והם תמיד מתכוננים לעתיד שהם מקווים שיהיה טוב, והם חוששים שהוא גם יהיה קטסטרופלי, אז מה שנשאר להם זה רק לקונן על ההווה. והלבנטיניות במשחק הזה, אנחנו מדברים על מה שפעם היה פתוח, המרחב, דיברו פה על נסיעה במרחב, ואיך המרחב הזה נסגר ונסגר יותר ויותר. הוא היה קצת פתוח באימפריה העות'מאנית, אב גדול ורחוק ששולט אי שם, והמרחב קצת מנהל את עצמו בכל מיני צורות, בין אם מרתקות עד מנוונות ומושחתות, אבל עדיין היתרון הגדול שבאימפריה בכל זאת, אתם יודעים שזה בכל זאת מוצב הלל, יחסי כוח, מושג עריץ ודכני אימפריה, אבל עדיין באימפריות היתרון זה שאין את מדינת הלאום, מושג עריץ ודכני. כלומר, אנחנו בסופו של דבר בדרך כלל מחליפים פורמט דכני אחד באחר, עם כל השונות, אבל זה מה שבאמת היה במרחב האימפריאלי העות'מאני נתן, ואז באו הצרפתים, הבריטים, בהסכם סייס-פיקו, המרחב יותר ויותר נסגר, ואז הטרגדיה הציונית, שמכל מיני סיבות יהודים נדחפו לפה, והפרו את הפאנקשואי של המרחב הזה. המרחב כביכול היה פעם קצת יותר מאוזן, אני אומר במרכאות, כי הוא אף פעם לא היה מאוזן, אבל אנחנו אמרנו שאנחנו מדמיינים את העבר וחוששים מפני העתיד, אז באה הציונות והפרה את האיזונים האלה שמלכתחילה לא היו, ויצרה את מה שאנחנו מכנים היום מרחב האסון, שהוא מתגלגל משנות ה-30, ויש את התרפ"ט, ציוני דרך בהתגלגלות של האסון, סגירת המרחב, הרכבות לא יכולות לנסוע עוד מירושלים לדמאסקוס וקהירוס ולבנונוס וכו'. המרחב נסגר, 48 עוד סגירה של המרחב, 67 עוד סגירה של המרחב, ביחסים דיאלקטיים של פתיחה של המרחב, מכיוון שהמרחב הזה נסגר מצד אחד, אבל הוא גם נפתח ליהודים מצד שני, ועוד כל מיני מרחבים, קצת לבנון, קצת סוריה, כל מיני דברים נפתחים, מכיוון שהציונות יש לה שתי פעולות, פעולה אחת גטואית, הסתגרות מאוד חזקה, ופעולה שנייה שבאמת גם מייצרת את ההסתגרות הזאת, זה הנטייה האימפריאליסטית שלה. כלומר, התרחבות במרחב, וזה מה שנקרא רצון אימפריאלי, אפילו מדומיין, אבל גם ממשי, וגם הסתגרות גטואית. כאשר היום אפשר לומר שהגטו שבו אנחנו חיים, מדינת ישראל כסוג של גטו, מכיוון שהיא הפכה להיות גטו, מכיוון שהיא עסוקה בקליית האחר. וקליית האחר, שזה עזה למשל, מייצרת את הגטו שלה עצמה, במובן שהיא משיתה על עצמה אסון, היא לא יכולה בעצם, מכיוון
היא חושבת רק דרך מנגנני כוח, אלימות, חומות וכו', היא בעצם מייצרת את עצמה ככלא הגדול של עצמה, שהיא לא יכולה לקיים יחסים עם המרחב. חוסני, העלה את זה, זה שאנחנו וילה בג'ונגל, שאנחנו מסוגרים. בעצם הישראלי כל הזמן מכניס את עצמו למלכודת הגטואית הישנה, מבלי שהתכוון לכך. אבל אני דווקא רציתי לדבר על משהו אחר. רציתי לדבר על ההסתערבות של סיגלית, ועל זה שהיא אומרת, שי, אתה היית בברלין ועשית שם דקורציות של ארנט, השתכנסת, התמזרחת, זזת, כל הדברים האלה שאי אפשר להתעלם מזה. רק למה אני מחזיק את זה ביד? בכיס. ואז אני רוצה לפתוח את הדבר הזה של התמזרחת, השתכנסת, וגם, באמת גם מה שהילל אמר, שם מערב, פה מזרח, והנה ספר נחמד של פול מנדס פלור בשם אוריינטליות ומיסטיקה, יצא לו מזמן, מנדס פלור נפטר בעצמו לפני מספר חודשים, היה חוקר גדול, והוא באחד הפרקים שלו מספר על מיסטיקה ופולחן במזרח. אני קורא מתחילת הספר, זה בעצם מאמר שלו שהפך לספר, אבל הוא מספק לנו כלים יפים בשביל להבין את שי שמצייר את ארנט, שזה ארנט ופולצלן, האיקונים גדולים שלו, ועכשיו הוא מצייר את הסבא רבא שלו, what the hell, כאילו, וגם איך זה קשור, מה שי אתה, מה ארנט, ועכשיו את הסבא, תסביר לנו את הקשר, מה הקשר, ואז פותחים ספר, והספר עושה קשר, לפחות הקורא מסוגל לעשות את זה. אני קורא לכם מההתחלה, וזו אנקדוטה חביבה מאוד שלא תגידו. אחת הדמויות הססגוניות ביותר בבוהמה העליזה של מינכן, במפנה המאה ה-19, הוצבה ללא ספק באישיותו של עומר אל-רשיד ביי. חכים ביי כזה. עטור גלימות בדואיות, אבנט בצבעי צהוב וירוק בוהקים, תרבוש אדום ומגפי אור גבוהים. נחשב היה הפטריארך בעל הזקן האפור אצל תלמידיו, לבר אוריין כריזמטי בן עולם אחר. אל-רשיד ביי, יהודי מלידה, נולד כפרידריך ארנט קונברג, שהתאסלם באיסטנבול בשנת 1886, אין עוד פיתול, אל תפחדו, לימד את הנועים אחריו את חוכמת המזרח, תסבוכת סינקריסיסטית של תורות מיסטיות, הודיות, בודהיסטיות ומוסלמיות. שי עבאדי, רשיד ביי, כלומר שפול פותח את הספר שלו ולא במקרה באנקדוטה הזאת של הרשיד ביי שהוא יהודי שגם מתאסלם ויש לו פסינציה למזרח. עכשיו פול עושה במסע שלו סקירה שופנהאואר, ניטשה, בשביל להסביר למה היהודי המוזר הזה עם הגלביות והחיג'אב, מה קרה שהוא התאסלם, מה קרה שהוא, יש לו פסינציה למזרח. זה לא באמת, זה לא מזרח שקיים באמת, זה הפסינציה למזרח, זה נעשה פרפורמנס של המזרח. מה קרה? ופול מסביר בדרכו, אני מניח שזה נכון, וזה אחד ההסברים, הוא מדבר על שקיעת המערב, לא במובן הזה הכוחני, האימפריאלי, אלא בשקיעת רוח המערב, הייאוש מהרציונליזם, כמה קאנט אפשר, די כבר קאנט, נאו-קאנטיאנים, אין לנו כוח, קסיררים, הגיע לנו עד לכאן, ואנחנו רוצים להכניס לרוח הקנטיאנית, וזהו פותח דרך שופנהאואר וניטשה, צדדים אי-רציונליים יותר, מיסטיים, שהם בזיקה, הם מחפשים בעצמם את הזיקה למזרח. המזרח אמור לתת את התשובה הזאת לרציונליות של המערב, בגדול. אז זה הסיטואציה הזאת. אחר כך, אז יש לנו זן אחד של יהודי, שי עבאדי כזה במאה ה-19, ששם וכל מיני דברים כאלה. אחר כך אני חושב, רק רגע, יש לנו גם את החבר גרשום שולם, ואת החבר בובר, שניהם בסוג של פסינציה למזרח. מכיוון שהחבר פול מנדס פלור אומר שהיהודי הזה, שבעצם הוא מקבע את זה, שלומר אז יהודי, באירופה, במאה ה-19, היה לומר מזרחי.
היהודי הוא של המזרח. ואם חושבים על זה, לפחות ברמה הטכנית, כל אוצרות התרבות של היהודי הזה בגטו ורשה, גטו לודג', גטו, הוא חי על סמך טקסטים שנכתבו במזרח הקדום. אמנם מזרח אחר ומזרח קדום, אם זה התורה, אם זה המשנה, אם זה התלמוד, או תלמוד ארץ ישראלי, או תלמוד בבלי, המשנה בארץ ישראל, כל הדברים האלה, בעצם באופן טקסטואלי, הם חוכמת המזרח. והיהודי הזה הוא חלק מחוכמת המזרח. כלומר, כשאומרים יהודי באירופה, זה או יכול להיות בדרך כלל, שם במאה ה-19, שאני בעצם צובע אותה עכשיו באופן לבנטיני, מכניס עכשיו את האוסט-יודן לסיפור הלבנטיני, זה כינוי גנאי. זה כינוי גנאי. מכיוון שהרדר, ופולמן מצטט אותו, אומר שהיהודי הזה זה זן אסיאטי של פולש אסיאטי. כל הדברים הרעים, הוא מצטט כמובן את הגל וכו', שכולם מה שנקרא בבוז ליהודי, כלומר שהיהודי זה בעצם היהודי באירופה במאה ה-19, ואני אוסח את זה במילותיי, זה המוסלמי הנסבל. המוסלמי זה מחוץ לגדר בעצם, לא נעים לומר, יש את שנקרא הסיפור שהטורקים צובעים על וינה, 1500 ומשהו, אל תתפסו את המילה, מאיימים על אירופה, והיחסים לא טובים, כלומר בעצם הם יחסים בין שתי אימפריות. היהודים הם לא במצב האימפריאלי, הייתה להם פעם אימפריה במרכאות, לא יודעים אם היה, יכול להיות שהייתה איזה ירושלים, היה בוטקה, היה להם אימפריה אחת גדולה, בטוח טקסט, האימפריה של היהודים זה הטקסט, אבל בעצם האסלאם והנצרות היו במצב אימפריאלי מתחרה, ולכן הפנטזיה על השמדה הדדית היא בין אסלאם לנצרות ולהפך, אלה הפנטזיות. עכשיו, היהודי במובן הזה, נכון, אנחנו חיינו עם הפוגרומים וזה וכל הדברים האלה, אבל הוא כן היה השארית שאפשר להשאיר, השארית הנסבלת. יש מה שנקרא הבחנה בין אחר נסבל לאחר הכרחי. גברים ונשים הם אחרים הכרחיים, כי אחרת אין תרבות, אם נשמיד את אחד מהם אז לא יהיה, אבל יש אחרים נסבלים. אחרים נסבלים הם אחרים שמה שמאפיין אותם שבפוטנציה אפשר להשמיד אותם, והתרבות תמשיך. זו הקטגוריה של האחר הנסבל. וכמובן שהדברים יותר מורכבים, האם חיות זה אחר נסבל, האם נשמיד את החיות, אנחנו נמשיך להתקיים? כן, לא ברור. ואני חושב שאחד הדברים של המשיגס הנאצי היה לומר שהיהודי הוא אחר, רק אחר נסבל, הוא לא אחר הכרחי, כלומר אפשר גם בלעדיו. והם פתחו לנו את השאלה הזאת. אבל אני חוזר שוב פעם, היהודי שווה מזרחי שם אצל האוסט יודן, וגם בעיניים של הנוצרים, מה שמושלח עליו. אחר כך, והראשית בי שציטטנו כאנקדוטה החביבה הזאת, הוא נותן את האופציה היהודו-מזרחית אוניברסליסטית. זה אחד. אחר כך יש לנו את האופציה היהודית, נוסח שולם בובר, שמחפשים בתוך היהדות את התשובה לבורגנות של ההורים שלהם, היהודו-פרוטסטנטית נוצרית, והם עושים איזה סוג של חזרה בתשובה לשוליים של ההוויה היהודית, כי הם לא חוזרים ליהדות הרבנית, הם חוזרים ליהדות שהיא, לא נעים לומר, הפאנק של היהדות, שוליים, אני לא אומר אזוטריים, ושולם, מה שנקרא, מנסה להבין את המשכיות היהודית, קבלה וכו', חוזר לסצנת המודרניזם השולית של היהדות, והוא מחפש שם משהו, כיהודי בין המזרח, זה החיפוש שלו את המזרח, והוא עושה את הפעולה הזאת כפעולת נגד, שהוא הרי גדל על הרוח הנוצרית שאומרת שהיהודי בין המזרח הוא נחות, אז הוא אומר עכשיו, נחות? בואו נעשה את הטרנספורמציה ונראה לכם כמה לא נחות, ובואו נחקור את כל המרחב הביזארי הזה שקוראים לו מיסטיקה וקבלה, שהוא בהחלט גם מבחינתו מרחב ביזארי. אני חושב ששולם, כשהוא כחוקר קבלה, מסתכל על
הפציינטים הקבליסטים שלו, קצת כמו שפרויד מסתכל על שרבר, על הפסיכוטים, הנוירוטים וההיסטריים או ההיסטריות. כלומר, פרויד, אנחנו יודעים, נמשך לפציינטים האלה, הוא נמשך לפסיכוטי, אבל הוא אומר, וואו, it's too much. ואני חושב ששולם גם במרחב הזה של משיכה לדבר הזה היהודי המוזר, וגם כאילו ריחוק רציונלי, כי הוא בכל זאת יקה ולמדן. אני חושב שהוא מביא איזו אנקדוטה אחת שמראה בספר שלו על התנועות המשיחיות בישראל, כאילו בעם היהודי. הוא מביא דוגמה של, היו כל מיני, לפני שבתאי צייה, היו כל מיני מתנבאים, משיחים, המשיח מגיע מחר, ב7 בוקר, וזה, ואני משיח, ואתה משיח, כל מיני אפיזודות כאלו סוקר. ואז אחד מביא דוגמה של מישהו מתימן שאומר שהוא המשיח, והמשיח צריך להגיע, ואומרים לו, איך נדע השלטונות, איך נדע שזה המשיח? אז הוא אומר, המשיח יערפו את ראשו ויקום לתחייה. אז הם עורפים את ראשו. אתם מבינים שהוא לא כאן בתחייה, ושולם מאוד נהנה מזה. כאילו, מספיק עם האוואקוס. אוקיי, זו האופציה השנייה של ההתמזרחות הזאת, של חיפוש היהודי והמזרח באירופה, שם. האופציה השלישית זו האופציה הציונית, מכיוון שהציונים, לפני שהם הגיעו לפה, הם חשבו שהם יכולים להיות נוצרים. כל הרעיון של הרצל ולילינבלום, האפשרות להשתלב בחברה האירופאית כנוצרי, הם מבינים נסכם את זה במהרה שזה לא עובד, הם לא עוברים. אפילו אחד כמו היינה, וארנט כותבת עליו שהוא היה מאוד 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 רצה, בכל זאת לא הסתדר לו, שהוא סופר גיק, סופר היינה, לא עבד. וארנט מאוד רגישה לדבר הזה. בעצם ארנט, כשהיא כותבת את המסע שלנו, אנו פליטים ב-1943 כבר מהגלות שלה בארצות הברית, היא כותבת בחדות מאוד גדולה על האנטישמיות, על חוסר היכולת הזאת לעבור ולהשתלב, ובבוז מאוד גדול לכל המתבוללים. אתם לא תאמינו כמה היא כהנא חי שם, אני קצת מגזים, אבל כמה היא בן גבירית, כמה היא יהודיה גאה מאוד, נכון, תקופות אחרות, 1943, נכון, היא סולקה, היא גורשה, היא פליטה, אתם לא מבינים איזה לב יהודי חם ופועם, כמו יהדות צרפת החמה, זה פשוט לא להאמין, לקרוא וליפול, איזה בוז למתבוללים בתרבות האירופאית, וכמה כבוד יהודי יש לה. זו לפחות התחנה שלה ב-1943, אבל מה שאני רוצה לומר, שעוד אופציה ליהודי מזרחי באירופה, זה הסיפור הזה של הציונות. שהם מבינים שהם עם שמי, מתיחים בהם, אתם השמים, אתם לא שייכים לאירופה, אתם לא שייכים למזג הצפוני. בסופו של דבר, הם מקבלים את זה ואומרים, נכון, אנחנו חלק מהשמיות, ואנחנו חוזרים למרחב השמי שלנו, בסיפור הלאומי וכו'. החזרה הזאת יכולה להיות חזרה פנטזמטית, יפה, ספרותית, נאה, חזרה למרחב השמי, לשים חיג'אבים, ללמוד מחיי הפלאחים. יש לה אופציה כזאת, אנחנו יודעים שזה לא הלך רק למקומות האלה, זה גם הלך יותר לכיוון של טנקים, מטוסים, F-16 וכו' וכו' וכו', עד בואכה עזה של ימינו. כלומר, מה שנקרא, מהיהודי בין המזרח באירופה עד פאתי עזה של היום. כלומר, לאן כל הדבר הזה הוביל? כל זה לא היה אלא לומר ששי מבחינתי, כשאנחנו מנסים לזכור את העבודות, את מרחב התנועה שלו, בין ברלין, בעצם זה שי, זה בין ברלין לדמשק. ברלין, דמשק, ירושלים, כי הוא ירושלמי. גם, כל מיני, אנחנו כל מיני. אז אני אומר שזה לא בדיכוטומיה, זה לא או, זה יותר טבעי ממה שאנחנו חושבים, זה יותר הוליסטי. והמושג הזה של הלבנטיניות, ופה אני אסיים, הוא בעצם נותן לנו את האופציה לחשוב על הזהות שלנו כסוג של פרודיה. הזהות היא סוג של פרודיה. אממה, פרודיה מאוד רצינית. מאוד מאוד רצינית, מכיוון טרגית, על הקוטב הטרגי. עכשיו, עם הזהות שלנו, טרגי.
אם אנחנו, כביכול אפשר להגיד, אם אנחנו לא נבין את הזהות שלנו כמשהו פרודי, כמשהו משחקי, כמשהו שהוא גמיש, כמשהו שהוא נותן לנו את מרחב התנועה בין ארנט לסבא רבא בדמשק, אם לא נבין, ואם ניקח את הזהות שלנו כמשהו מאוד רציני, כן, זה אני ככה, וזה אני ככה, ולא נבין את הראשית באים, את הפסינציות, הפסינציה היא בממשי, זה לא, הפסינציה היא בונה תרבות, אנחנו, מה שנקרא, רוב הדברים הממשיים שלנו הם בדמיון, ככה אנחנו מבנים את הממשי בדמיון, ואם אנחנו נהיה יותר מדי רציניים עם הזהות שלנו, אנחנו נגלוש לטרגי. זה העניין. איך הזהות יכולה להיות פרודיה ולא טרגדיה? כשלדעתי היא כלואה וסגורה בעצמה באופן דיכוטומית, היא מובילה לטרגדיה. אתה פה, אני שם, כל הדברים האלה. עכשיו, זה לא שאין הבדלים בין אנשים, כי אחרת זה ממש לא מעניין. כולם אותו דבר, זה ארנטי כמו חכים ביי, וזה כמו זה לא ככה. יש הבדלים, אבל בתוך ההבדלים יש גם הרבה קרבות, וזה מה שמעניין, ההתחה הזאת. הלבנטיניות היא בדיוק, כפי שאני מבין אותה, היא פתוחה להרבה, מרחבי הבנה, היא בדיוק המרחב הפרודי הזה, היא בדיוק הבין לבין הזה, היא מה שאנחנו יכולים לייחל לו, היא מה שאנחנו יכולים לעשות עם ארנט, לסובב אותה על הראש, את הגרמניה הזאת, ולהראות אותה גם כלבנטינית. היא את ז'קלין כהנוב בדיוק שמפנטזת על ניו יורק, מקהיר שלה, ובעודה שומעת בצורה כל כך צלולה וכל כך מיוחדת את קולות המואזין. היא עושה כבוד לקול המואזיני הזה בצורה מרתקת, למרות שהיא לא יודעת ערבית. נו שוין, לא יודעת ערבית. אבל היא שומעת, הלוואי ונשמע כמו ז'קלין כהנוב את קולות המואזין, ונדע לתת להם מקום בפנייה שלהם לאלוהים, מכיוון שהיא שומעת את זה, היא שומעת גם את הקוראן וגם את התורה, שמיעה, מה שנקרא, רב רובדית, רב ערוצית, מה שלא תרצו. וזה הדבר הזה, האם אנחנו יכולים לפתוח את הזהות שלנו, אני כן חושב שזהות דבר חשוב. אני לא חושב שאנחנו צריכים לחיות בלי זהות, זהות זה לא חשוב, לא. אני חושב שזהות, אני חושב שהיא צורך נרקיסיסטי, בריא. אני הולך פה עם פרויד, הוא יכול להיות ביקורתי כלפי הנרקיסיזם, אבל הוא לא חושב שאדם לא צריך להכיל נרקיסיזם, כי בלי נרקיסיזם הוא פשוט כלום, הוא ספלש, הוא מת. אני לא יודע מה הוא שום דבר. אנחנו צריכים זהות, אבל אנחנו צריכים לדעת לעבוד עם הזהות שלנו. זה הדבר. ופה ההצעה של הלבנטיניות, ואני חושב שככה אני קורא גם את העבודות של שי, לבנטיניות כזהות פרודית. זהו, תודה. תודה לעידן, זה היה מרתק והצעה מאתגרת. זה גם עונה על הטענות של שי שהוא משתכנז, כאילו, ופתאום הוא... לא, זה טענות של הרבה, כאילו, אותם, שהתכחשת לעברך וכל הדברים האלה. כלומר, הכל אפשרי בו זמנית, ושי, אני מזמינה אותך לסכם. אז קודם כל, תודה רבה לכולם שהגיעו. טוב, היה לי חבר מאוד טוב שקראו לו רדו, ושעשו ערב ככה לכבוד שירתו, אז כשהוא עלה לדבר, עוד אמר, גבירותיי ורבותיי, כל מה שהיה לי לדבר, כתבתי. אז אני יכול להגיד, כל מה שהיה לי להגיד, לא, הוא אמר בעצם, כל מה שהיה לי להגיד, כתבתי, אז אני יכול להגיד, כל מה שהיה לי להגיד, ציירתי. אז, אבל לא, גם כתבתי. אז לשם שינוי, בדרך כלל אני לא קורא, ומדבר ככה חופשי, אבל, מה? לא, זה בסדר, אני אעשה את זה קצר. אז קודם כל באמת תודה רבה לכל מי שהגיע, ותודה רבה לטלי ולחוסני ולסיגלית, החברה הוותיקה, ולהילל ולעידן כמובן. כשמנסים לעשות איזה סוג של סדר בבלגן הזה שעידן הגדיר אותו כפרודי, זה הפך אותי לפרודיה, אז לא, זה בכלל לא, זה דווקא מאוד יפה, זה באמת ההיגיון שבשיגעון, או המרחב הזה שמטורף, שבעצם היכולת להתנהל בו היא בסופו של דבר לבחור מה אתה רוצה להיות בהתאם לזמן ולמקום ולתחושות שלך, וזה נחמד שכאמן יש לך את הלגיטימציה הזאת. גם אגב כשעשיתי את הארוחה על פונטורמו ומרקוזה,
אז אמרו לי, מה זה, מרקוזה זה בכלל צייר מהמאה ה-19, גרמני, שאיפשהו הגיע בסוף לאנטוורפן, פונטורמו, מנייריסט, איטלקי, איך עשיתם בכלל את החיבור הזה? מה הקשר? ובאמת שבתקופה מסוימת באו אליי יוצרים, והראיתי להם את פונטורמו ומרקוזה, לא הבינו כלום. ואז עשיתי את הטריפטיכון ושמתי את עצמי בפנים. ואז אבי לובין אמר לי, תשמע, מבחינתי זה היה, השם של התערוכה היה השובה של התשוקה. שנים, אפרופו מה שטלי דיברה, כאילו העניין הזה של הציור הנוצרי, הפשן והמנייריזם ופונטורמו, שזה הכל שם מין אירוטיקה ונצרות וג'יזוס וזה, כאילו כל הדברים האלה שרק נוצרים יכולים לחבר. ואנחנו היהודים המסכנים כאלה, אם לא תעשה תמונה ולא זה, ונורא מקפידים על זה ונורא ממושמעים. אז באמת החיבור הזה שעשיתי בין שניהם, ופתאום שמצאתי את מרקוזה, צייר יהודי שעושה ציור הומואירוטי על נושא תנ"כי, אמרתי, אלוהים ישמור, איזה יופי, ואיפה הוא בכלל כאילו התחבא כל הזמן, ואז כשגיליתי אותו לראשונה במחלקת הרסטורציה של מוזיאון תל אביב, באמת נכנסתי, זה ציור ענק, ועמדתי נפעם, וכאילו גיליתי את אלוהים פתאום, אפרופו האלוהים היהודי, שהנה צייר נוצרי, צייר יהודי, במחצית הראשונה של המאה ה-19, וזה לא אופנהיימר ולא ישראל ולא גוטליב, מצייר ציור ענק, נקרא לו הומואירוטי, זאת אומרת, אבל הוא תנ"כי, אבל כאילו נאו-קלאסי בצורה הכי מפוארת. אז בסופו של דבר זה הכל היה סוג של טעימות. אם הגעתי לפריז ברזידנסי ונכנסתי לאיזו כנסייה וראיתי את האיקונות, ואז בתוך איזה תהליך יצרתי סדרה שלמה של איקונות, אבל אז הפכתי את החברים שלי לאיקונות, וציירתי אותם, כאילו זה, וסיגלית מכירה את כל הסיפורים האלה, והיא באמת, זוכר שהיא באה אליי הביתה בברלין, ואז היא ראתה את כל המגזינים הגרמנים, והיא פשוט נטרפה, איך המזרחי הזה שוקע לו בתוך כל הקיסרים, והאמת שהיה לי חבר, מכר גרמני, שהוא שר התרבות של ברלין, והוא באמת, בזכותו גם נוצרה הסדרה אוגוסטו ויקטוריה, הוא אמר לי, תשמע, אני מכיר כל מיני גרמנים שמתעסקים עם הקיסרים והזה, אבל ישראלי שיש לו את האובססיה הזה, בזה אף פעם לא נתקלתי, ואז הוא לקח אותי למוזיאום של אוגוסטו ויקטוריה בפוצ'דם. מבחינתי אוגוסטו ויקטוריה זה היה המבנה הגדול שם על הר הזיתים וזה, ונכנסנו לשם וראיתי את המוזיאום המסכן הזה באוגוסטו ויקטוריה, באיזה שמתה כאילו בגלות שם בדון, בהולנד, ואת הבן שלה, יואכים, שטלי הראתה את הבראשית הזה, שהתאבד, וגם תקעו לה שם את האישה השנייה של הקיסר, שמו לה בתוך המזולה. בקיצור, כאילו, כואב הלב, ואז נוצרה הסדרה. טוב, אני אתחיל בכל זאת לקרוא, כי בכל זאת כתבתי, ואני אנסה לעשות את זה קצר. הלבנט, כשחשבתי איך הכל התחיל, אחרי הניז'ינסקים, הארנטים, גרמניה ועוד, אז אני מניח שהייתה זו הנוכחות של סבא שלי מצד אבי, עם השפם האבות, שינה בין הדמות של סולטן טורקי, עם תרבוש של הראש, לדמותו של הקיסר הגרמני וילם השני. והתמונה של סבא שלי וסבתא שלי מצד אמי, אי שם בראשית שנות ה-30 בערי ירושלים, בלבוש אירופאי מחויית, והתמונה המפתיעה שהתגלתה במהלך העבודה לסדרה הנוכחית, של הסבא של אמי אהרון, לבוש בגלביה, שחום ונראה כפלח מצרי. זה בכלל סיפור. אמא שלי שנים דיברה על הסבא שלה, שהוא היה ראש ועד הקהילה הספרדית, והוא נסע לשליחות לארצות הברית, ושנים הוא לא לקח שנים, זה אוניות וספינות, וכשהוא חזר בכלל, הבן שלו, סבא שלי, לא רצה לקרוא לו אבא, כמי שגידל אותו היה סבא. והדימוי היה של איש נורא נורא חשוב, והחלבים הם גם בהירים, אז אני כל הזמן תיארתי כאילו את הסבא הזה כאיזו דמות נורא נורא חשובה, במהלך העבודה על הסדרה, בסוף איזה בת דודה נידחת, כאילו מוציאה לי את הצילום, מה זה פלח מצרי, עם גלביה ותרבוש וזה, אמרתי, איך זה יכול להיות? ואמרתי לאמא שלי, אמא תגידי, זה סבא, כאילו זה הסבא? אז היא אומרת לי, כן, לפעמים הם התלבשו ככה גם כן. ואחרי זה שעשיתי את הסדרה, אז היא ידעה שאני כבר הולך לעשות עליו זה. אז היא אומרת לי, כשאני יוצא מהבית, אבל אל תכתוב עליו בערבית, שלא חשוב שהוא ערבי. כי עם הגלביה והכיתוב וזה. והסדרה הזאת, זה דווקא היה, כאילו ללכת לכתוב בערבית עד הסוף, ולא רק לכתוב בערבית, אלא לכתוב עבדי בערבית, שזה תמיד שם משפחה, כי הוא שם משפחה באמת ערבי. ואותו חוסני בטח יכול להעיד שיש הרבה ערבים, או חלקם עם שם עבדי. זה היה באמת מצד אחד לצאת, אפרופו סיגל, לצאת מהארון
עם המזרחיות, אבל זה בסופו של דבר גם לא היה החזרה ללבנט שלי. זה החזרה ללבנט של כולנו, כולנו פה חיים בלבנט, וכולנו חלק מהמזרח, וכאילו אנחנו מתכחשים לזה, מתכחשים לערבית, ואפרופו הלימודי שפה, שהייתי צריך ללמוד גרמנית וצרפתית, וכמובן אנגלית וזה רק שנים אני מנסה לחזור לשפת אמי הערבית, שהוריי דיברו את זה פלואנטלי, אבל לא דיברו בבית, למעט הסודות. ואני זוכר, אפרופו מה שאמרת, עידן, כשעשיתי את הארוחה על פאול צלן, אז כשפאול צלן נסע מרומניה, הוא ברח כאילו באיזשהו שלב מרומניה לווינה, אומרים, זה האמן המזרחי, האמן שהגיע מהמזרח, כצ'רנוביץ היא מזרח. ובצ'רנוביץ בכלל, כאילו הגדירו אותה כירושלים שעל הפרוט, שהנהר הזה. זאת אומרת, תפסו אותה כאיזה מחוז אסיאטי בתוך לב אירופה. אז כל העניין הזה של המזרח הזה הוא נורא מסובך, ואני חושב שהיכולת להתנהל בו, היא מאוד אינדיבידואלית באמת, והם מאוד כעסו עליי, הבנות האלה, גם סיגלית וגם סיגל אשת, כי בשעתו הייתה תערוכה במוזיאון הנחרות, שפת אם, וכאילו נורא התאים, אני מזרחי, אני אומן, אני זה כאילו קיבצו אומנים מזרחים שזה, אבל אני סירבתי, לא, באופן טבעי, פשוט הרגשתי שזה פחות מתאים לי, כי המזרח שלי נורא מסובך. כאילו, ונורא מורכב, ואימא שלי עם הלדינו והעברית והגפילטה פיש והקובה, וכאילו היא עשה סלט מיונז מהכל, וזה דווקא לפעמים היה טעים, לפעמים פחות. טוב, אז אני חייב לנקות את המשקפיים. טוב, עוד. והיה גם את אוגוסטה ויקטוריה, ששם טלי בעצם כתבה לי את הקטלוג של הטקסט, המבנה דמוי הטירה האירופאית, על שפת מדבר יהודה שציירתי לסדרה אוגוסטה ויקטוריה. ואת ויקטוריה לואיזה, הבת של הקיסרית הגרמנית האחרונה, אוגוסטה ויקטוריה, בהלוויית אימה, שהפכתי אותה למעין אישה בדואית. היא הייתה עם קפוטה כזו נוצרית וגלימה, פשוט לקחתי אותה, שמתי אותה על ה-OSB, נראתה בדואית מהלכת במדבר. זאת אומרת, עשיתי שם כבר כל מיני מהלכים שהכינו בסופו של דבר את החזרה למדבר, כל אלה היו כבר אותות ראשונים של חזרה ללבנט, אך היו גם כמובן את הערבית מהבית, הסודות של ההורים שנאמרו בערבית, האמרות שפר של אמא, אם בערבית, לדינו או עברית, כל אלה יחד עם העבדי, הישראליות, היהדות, התבלבלו להן כל השנים וחיו יחדיו בתוך זהותי. ביקשו כל אחד את מקומו, ולבסוף פרצו ומצאו להם את דרכם החוצה בסדרת העבודות השלמה, חזרה ללבנט. אבל העניין הוא כמובן לא היה רק אני, אלא כולנו, שחזרנו ללבנט כאומה, מי מקרוב ומי מרחוק, ומי בכלל שהיה פה כל הזמן. והחזרה הזאת היא ארוכה וממושכת מדי, וגם אם לרגע נראה שאנחנו ממוקמים בו כבר, באה ההיסטוריה המעטלת שלנו ושל המקום חסר המנוח הזה, ונותנת לנו סתירה מצלצלת. הזמן, וזה אפרופו מה שהילל אומר, כאילו אני אומר חזרה ללבנט, כאילו הלבנט היה נחמד, והיה זה, והטוב, והעות'מאנים, והבריטים, אף פעם לא היה פה טוב. זאת אומרת, מי שיודע קצת היסטוריה, וכאילו אנשים מתרפקים על התקופות, נגיד לפני 6 הימים, תמיד היה פה קטסטרופות, תמיד היו פדאויונים ומסתננים, וכאילו מי שאתה קורא עיתונים בכל תקופה שהיא מקום המדינה, אבל גם לפני כן כמובן, אפרופו הלבנט, מושלם הוא לא היה. הזמן מסנן דברים לנוחותנו, וקל לעתים לדבר על ארץ ישראל הישנה והטובה, או להגיד שאומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי כמובן, והכל היה נפלא וכדומה. שמח תמיד היה, אבל טוב באמת אף פעם לא ממש היה במקום היפה והמדמם הזה. לא סתם כונו גם בשעתו העות'מאנים, האיש החולה על הבוספורוס. שוב, העות'מאנים, אפרופו מה שאתה אומר, יש המון צדדים, אבל כאילו נתפס כתקופה בעייתית, למרות שכמובן היו בה הרבה היבטים. האיש החולה על הבוספורוס, וגם כמובן המנדט הבריטי לא היה פיקניק. והמלחמה הגדולה, לא עם מלחמת העולם הראשונה, שאלו שכינו אותה, כך לא יכלו לשער את עוצמת הקטסטרופה של מלחמת העולם השנייה הנוראית, שאתמול ציינו את מוראותיה. ואת השלכותיה כאן, הפוסט-טראומטיות שמלווה אותנו. אז אולי הרעיון הלבנטיני והחזרה ללבנט הם בהחלט רעיון נחמד, אופטימי ורומנטי, שבייחוד נדרש כל כך בימים הטרופים האלה של מוות, שכול וחוסר יציבות, קצוות מדממים וחומות הפרדה, אבל אולי בכל זאת, זה יותר מכך, הוא בעצם אופציה לא כל כך רעה, מעבר להתרפקות. למה אני מתכוון? אולי בכל זאת היה בו משהו. כשאני חושב על סבא שלי,
שמעולם לא פגשתי, שנולד בדמשק, היגר לקהיר, סוג של הגירה כלכלית כנראה, ובערוב ימיו אי שם בסוף שנות ה-20 של המאה שעברה, היגר שוב לירושלים. סבא שלי זה סיפור מאוד פסיכי, הוא באמת מדמשק לקהיר, חי כל חייו שמה, בערוב ימיו הוא החליט שהוא רוצה, כנראה להיקבר בהר הזיתים, אחרת אין הסבר, אבל הוא הגיע לפה, הוא היה בן 70. ובכל זאת התחיל להרגיש, והמשפחה לא באה איתו, הם נשארו בקהיר. וכנראה שיאמם לו, הוא מצא איזו רווקה מתבגרת, והם החליטו בכל זאת לחיות יחדיו, והביאו ילד אחד, את אבא שלי. סבא שלי נולד ב-1860, שזה מדהים, והוא ילד את אבא שלי בגיל 70. אז כאילו אבא שלי, שהגיע לגיל 90, אז כאילו, כשהייתי מדבר על זה, אני אומר, סבא שלי נולד ב-1860, האיש הזה עם התרבוש והזה, הוא כנראה היה די טיפוס. דרך אגב, אפרופו העבודה על הסדרה, תמיד סיפרו שהקבר שלו נעלם. למה? כי קברו אותו בהר הזיתים, פרצה מלחמת, הוא מת ב-45, פרצה מלחמת השחרור, אי אפשר היה לעלות לקבר, אחרי, ב-67 הגיעו לקבר, אין קבר, כאילו זה היה המיתוס, הירדנים בנו כביש. טוב, ואני נברן וחטטן, כאילו כל פעם זה, ניסיתי שוב זה, ופתאום מהר הזיתים מודיעים לי, מצאנו את הקבר. הוא לא נהרס, הוא כמעט, הוא היה ליד הכביש, אבל הוא ניצל. ואני ואחותי ושני אחים שלנו, הלכנו לקבר הזה, ונתנו לנו כל מיני סימנים איפה הוא נמצא וכדומה, וכמעט הצלחנו לאתר, הם נתנו לנו כל מיני אזימוטים, אבל כל האזור שם הזה, אז הם הודיעו לנו שהם יעדכנו אותנו בדיוק איפה הקבר. ואפרופו הקברים, רגע, שנייה, אני אעשה את זה בסדר. בערוב ימיו, בסוף שנות ה-20 של המאה שעברה, היגר לירושלים. על בני משפחתו שהיו מגיעים לבקרו מקהיר ברכבת של יום שישי, האחים הגדולים מאוד של אבא שלי. כאשר אני משווה את זה אלינו ואליי, וכמה אנחנו נעולים במרחב הזה, אני גר בירקונה, 2 מטר מקלקיליה, אבל זה נראה לי כמו לגמרי מעבר להרי החושך, ואני מודה שגם את טירה וג'לג'וליה וכפר קאסם הסמוכות, אני לא מרבה לבקר. נוכחתי אגב, גם כמה אום אל-פחם, אתם אומרים, זה מאתגרת בימים אלה. אחי הבכור למשל, שאל אותי אם עשיתי ביטוח למבקרים שהגיעו לתערוכה באום אל-פחם. כאילו, זה אומר לי, יש לך ביטוח לכל האנשים שזה? הפחד והאימה של שני הצדדים חלחלו ומחלחלים כל הזמן, ומצליחים לנהל ולנווט את חיינו כאן. ואני מסיים. ויש כמובן, תודה לאל, את האומנות. שיש לפחות לי, לפחות לאנשים, זה את הדרך לבטא את כל הדברים האלה. את האומנות עצמה שנתנה לכל הדברים האלה שהזכרתי ביטוי. הצבעים, הצורות, הדימויים והדמויות, המצעים והטקסטים, כאילו ניסו להעלות את כל זה על פני השטח, ולהיאחז בכל מה שדומה ומקרב בינינו לערבים. השפה, המיתוסים, הלבוש, החזות. והיו את המסעות עם אמא ואבא שבינתיים הלכו לעולמם, ואני מודה לאלוהים שהצלחתי לתעד מספיק בזמן חלק מהעולם בו חיו. מסעות דרך שיחות, תמונות, בתי קברות ועוד. אמא שלי אמרה לי פעם, כששוטטנו בבית הקברות בשייח' באדר בירושלים, בניסיון לאתר את קבר סבתה האהובה, אתה, המתים אוהבים אותך. רצתה להגיד, אתה זוכר ומזכיר, וכאן אני חושב מהותה של התערוכה הזאת, להזכיר את האנשים ועולמם, עולמנו, אבל גם להזכיר רגע שהיה כאן, שגם אם הוא לא היה מושלם, היו בו חיבורים טובים ומרחב פתוח, ואנשים שונים שחיים בו בשלום ובכבוד יחסיים. ומי ייתן והיכולת שלנו בתרגיל הדמיון המודרך הזה של הלבנט, על חלקיו הטובים והיפים, יאפשר לנו לו במעט להפוך אותו שוב למציאות.